כן, כן. תודה רבה לרב דרעי היקר, אשריכם שאתם זוכים לשמוע דברים היוצאים מן הלב כאן. השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אריאל לוי בן בילה, אייל בן אהובה, יהודה דרור בן ברוריה, חגית לוי בת שושנה, אהובה בת לאה, ולרפואת אסף בן רות ואלון בן אהובה. וכן לרפואת הילדה שזקוקה לרחמי שמיים וטבעה במלון בירושלים. תהילה חיה בת מורלי. וכן השיעור גם לעילוי נשמת ששון בן דולה. טוב, זכינו להגיע כאן לתל אביב, ברוך השם, ולפגוש כאן שוב הרבה חבר'ה צעירים וקצת יותר מתבגרים. וחשבתי קצת לדבר על הדבר שהוא בעצם הכי חשוב מהכל. כמו שידוע, שמתוך תרי"ג מצוות, על מצווה אחת נאמר, לימוד תורה כנגד כולם. לימוד תורה כנגד כולם, משמע ביטול תורה גם כן כנגד כולם. זה, את החלק הזה שוכחים הרבה. נכון שלימוד תורה כנגד כולם, ואדם בא ולומד, יש לו מעלה גדולה מאוד, אבל אדם שלא בא ללמוד, אפילו ששומר מצוות, מתפלל במניין שלוש פעמים, אוכל כשר, שומר על הלשון, שומר על הצניעות, על העיניים, שבת וכו', תפילין, עושה המון דברים. אבל הדבר הכי חשוב, מתרשל, רפוי ידיו, ואז הוא שוכח שכמו שלימוד תורה כנגד כולם, הכל עובד באותה מידה. ביטול תורה כנגד כולם. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אם תעזבני יום, יומיים אעזבך, משמע אתה תרגיש בחיסרון שלי חס ושלום בחייך. הכל מידה כנגד מידה, כמו שכתוב בפרשת בחוקותיים, תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, המידה כנגד מידה, לפעמים העונש הוא יותר מהמידה של העבירה. כי רואים הרבה פעמים שזה יותר. יום, יומיים. גנבת 100, תשלם 200. הרבה פעמים העונש הוא כפול. אמנם אומרים מידה כנגד מידה, לפעמים המידה היא כפולה ממידת העבירה. למה? כדי להתנקם באדם, כדי להרתיע את האדם מן העבירות. הרתעה שמרתיעים אדם, למשל רש"י אומר, יש שני סוגי רופאים. רופא אחד אומר לחולה, אל תאכל קר ואל תהיה במקום צונן ולך, שמא תחלה, אולי תהיה חולה, זה לא טוב, לא בריא. והרופא השני אמר אותו דבר, בדיוק אותם מילים, רק הוסיף עוד משפט. כמו פלוני שעשה ככה ומת. שואל רש"י, איזה מהשניים מהרופאים הוא רופא יותר טוב? שניהם לכאורה אמרו לחולה את אותם הוראות, אבל איזה מהם זרזו יותר לא לעשות את מה שהרופא אמר? השני, כי הוא הכניס בו גם יראה, ואצל האדם כמעט כלום לא זז ללא יראה. יש שני סוגי עירה, עירה מן העונש ועירת הרוממות. רוב בני האדם, רמת עירת הרוממות שלהם היא נמוכה מאוד. אלא אם כן הם תלמידי חכמים או אברכים שלומדים הרבה שנים, אז הם מגיעים להשגות בתורה, אז ממילא, ככל שהאדם יותר חכם, ממילא אמורה להיות לו יותר עירת שמיים, אף על פי שלכל כלל יש יוצא מן הכלל. כבר ראינו אנשים שיודעים הרבה תורה ומתנהגים כקלים שבאדם, מבחינת מידות. ראינו כאלה דברים גם. אבל זה לא הכלל, למזלנו. ברוב המקרים, הרוב המכריע של החכמים שיושבים ולומדים תורה, יש להם דרך ארץ, יש בהם צניעות, יש בהם חסד, יש בהם אהבת ישראל, והכי הכי חשוב, יש להם את עירת הרוממות. משמע, הם יודעים עם מי הם מתעסקים. הם יודעים עם מי הם מתעסקים. כשאתה יודע אם יש לך עסק, אתה מתנהג בהתאם.
נתתי פעם משל, איזה ילד אחד איפי, ככה איפי נראה כזה, איך אומרים בארץ, שלוח. הם משתמשים עוד במילה הזאת, שלוח. בסדר, יש לה פזם למילה הזאת. כשאני הייתי ילד, המציאו את זה. אז הילד הזה נכנס לאיזה חנות של חליפות במנהטן, יוקרתית, כל חליפה $10,000 ומעלה, ורואים אותו ככה כשהוא לבוש כזה היפי, צמות, לא יודע מה, זה לא נראה טיפוש של חליפות. אז המוכר, שהוא בעצמו לבוש ככה מהודר, הוא בא אליו, אומר לו, כן, אפשר לעזור לך, במילים אחרות, מה עכשיו נפלת עליי אתה? מה לך ולחנות הזאת? הוא מנסה לחפף אותו. והילד הזה ככה, הוא מסתכל, נער בן 17-18, מסתכל, בודק, והמוכר שלו אומר, המוכר אומר, זה עכשיו יבזבז לי שעה, סתם, בא למדוד חליפות, חי בדמיונות. אז הוא לא מתייחס אליו, שואל אותו, סליחה, כמה זה, מה עם זה, זה של מי, זה מה, זה אפשר בצבע כזה, והמוכר ככה מתעלם ממנו. פתאום נכנס זה אחד, נהג לימוזינה ככה עם כובע וזה, אומר לו, מיסטר גייטס? מיסטר גייטס? אומר, כן, אומר, הבאדי גארדס פה מאחור, השומרי ראש, הם שואלים כמה זמן נהיה פה, פתאום האוזניים של המוכר הזדקרו. מיסטר גייטס? זה הבן של ביל גייטס? אומר, כן. מיסטר גייטס, אפשר להביא לך קפה? יש לנו כאן מכונת אספרסו. איך אתה אוהב את הקפה, אדוני? מה שאלת קודם? סליחה, אני פה. התהפך לגמרי הטווס. ראית את הטווס, כשבאים לראות אותו איך הוא פותח את הנוצות. כל הגישה שלו לילד השלוח הזה, האיפי, השתנתה לגמרי. הוא כבר מוכן על ארבע ללכת. בוא תעמוד לי על הגב. רק מה שאני אוכל להגיד, הבן של ביל גייטס בא לקנות אצלי חליפות, כך בחינם. רק שתיתן לי תמונה, שאני אגיד, תראה מי קונה אצלי, כן? מה רואים מכאן? איך שהאדם הבין אם יש לו עסק, כל הגישה שלו בחיים משתנית. ומה עוד ראיה? פעם נכנסתי לחנות של נעליים. הייתה שם מוכרת, מוכרת נעליים. אבל לפני שנכנסתי לחנות, יש שם טבל הבית, והמוכרת שמביאה מהמדפים הזה. לפני שנכנסתי לחנות, היא הייתה מדברת בטלפון וצועקת ומשתוללת ומישהו עצבן אותה ומקללת ומגדפת. ואיך שנכנסתי לחנות, היא ראתה שנכנס קליאנט, מיד היא נתקעה, שלום אדוני, איך אפשר לעזור לך? כל העצבים שלה בשנייה התחלפו לפרצוף, לחיוך מזויף כזה, שלום אדוני, מה רואים מכאן? שלאדם יש אינטרס להיות נחמד? ועל פית השנייה הוא נהיה נחמד. אז למה אנשים לא נחמדים? כי אין להם אינטרס. למה אין להם אינטרס? כי הם לא מבינים שזה רצון השם. אם היו מבינים שזה רצון השם ויש על זה שכר ענק, הכפתור היה לחוץ כל רגע בחיים, לא היה לרגע מרפים ממנו. אבל כיוון ששוכחים ממי יש לנו עסק, הנה. אז אנשים מתנהגים בגועל, מגדפים, מקללים, אני יודע, כל מיני שון הרע וכו'. מה רואים מכאן? הכל תלוי. אז אמרתי, ריאת הרוממות, אין לה הרבה אנשים. מי שזוכה אחרי עמד של שנים, אז הוא מגיע למדרגות, אז הוא כבר לא צריך כמעט הרבה מוסר. כבר מבין אם יש לו עסק. רוב האנשים אין להם את העירה הזאת, אז איזה עירה הם צריכים? יראת העונש. יש אנשים מזלזלים ביראת העונש. זה לא הדרך. רק באהבה. שטויות במיץ עגבניות. אין כזה דבר רק באהבה. צריך מאוד אהבה, זה חשוב מאוד. אבל צריך יראה מן העונש. ברגע שאדם פורק עול, אין לו יראה מן העונש, הוא כבר לא יהיה לו חייל טוב, לא פועל טוב, לא ילד טוב, וודאי לא בן של הקדוש ברוך הוא כמו שצריך להיות. רגע שיש עירה מן הדין, זה מזרז את האדם לעשות את רצון השם. וזה בכלל לא בושה. אני תמיד אומר, אין כבוד יותר גדול מלשקשק מהקדוש ברוך הוא. לראות ממנו, לפחד ממנו, כי זה לא איזה חבר שלי מהטירונות. מה זה פה?
זה מלך מלכי המלכים, המלך היחיד. אני אף פעם לא הבנתי למה החזל משתמשים בכלל בביטוי הזה, מלך מלכי המלכים, כאילו שיש עוד מלכים. או כל מיני שכתוב שהוא האל האמיתי, משמע שיש בכלל עוד אלוקים או אלוהים. הבל הבלים, יש אחד ויחיד, זהו. כל השאר זה שטויות, מה? אז מה אומרים לנו פה? כתוב בשולחן ערוך ביורי דעה, רסימן רשמם וב, כל איש מישראל, גם הרמב״ם הביא את זה, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, כל איש מישראל, גאון, מפגר, חולני, חזק, בריון, גבוה, נמוך, מיליארדר, ראש ממשלה, מלך, רב, כולם. מה זה כל איש מישראל? כל אחד. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל איסורים, בין בחור, בין זקן גדול, אפילו אני המחזר על הפתחים, אפילו בעל אישה ובנים, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, שנאמר והגית בו יומם ולילה. ואני רוצה להוסיף על זה, גם נשים חייבות בתלמוד תורה, אף על פי שיש לנו כלל, מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות, כל מצווה שהיא נגרמת על ידי זמן, שזמן מסוים יש לה, אז הנשים פטורות, וכאן כתוב והגית בן יומם ולילה, אבל אין מציאות שאישה לא תלמד כמה שנים טובות, אם היא לא תלמד, היא תעשה עבירות, ועבירות אין לנשים רשות לעשות, אף עבירה. ואין עם הארץ חסיד, אם אישה לא לומדת הלכות שבת, יתחלל שבת כל הזמן, כל שעה. כל שבת, כל שעה, לפעמים גם כל דקה. אם אישה לא תלמד הלכות לשון הרע, היא תיכשל בזה כל רגע ורגע, כי נשים אוהבות לפטפט, וכמה שמפטפטים יותר, יוצא יותר לשון הרע. מילא גבר שהוא שקט מופנם, הוא לא יודע הלכות לשון הרע, אבל כיוון שהוא לא מדבר הרבה, אז הוא ניצל מהרבה לשון הרע. אבל אישה שואבת לפטפט, מטבעה, אף על פי שיש יוצא מן הכלל, כן, אבל בדרך כלל נשים אוהבות לפטפט ולהרחיב את הדיבור על פרטים קטנים, ממני יוצא מזה הרבה איסורים וכישלונות, וזה לא מרוע, אני מדבר על בחורה שהיא שומרת מצוות, זה לא מרוע, זה יוצא יותר מבורות, שהיא בור בעניין הזה של לשון הרע, היא לא למדה. אז ממילא היא נכשלת ביסורים חמורים, הלכות כשרות, היא צריכה לדעת, הלכות תולעים, איך מנקים ירק, איך עושים סלט, כל הדברים האלה זה דברים שנוגעים לנשים, לא? הלכות צניעות, היא צריכה לדעת, הלכות נידה, היא צריכה לדעת, איך בודקים, מה עושים, כולי וכולי, היא צריכה לדעת, הלכות כיבוד אב ואם, היא צריכה לדעת, חגים, היא צריכה לדעת, פורים, היסטוריה, חומש עם רשי, לפחות על כל חמישה חומשי תורה היא צריכה לדעת, הנה לכם 10 שנים של לימוד של יום מלא לנשים, חלקו את זה על 70 שנה, היא צריכה כמה שעות ביום ללמוד. ברוך השם, השם היום עשה חסד, ובזמן שהיא חותכת חסה, היא יכולה לשמוע דיסקים, והדיסקים מלמדים תורה, גם על הפרשה וגם על כל מיני דברים וכו'. אז ממילא יוצא לה שהיא הורגת 2 ציפורים באבן אחת. גם עושה את צרכי הבית, וגם באותו זמן שומעת דברי תורה. אבל יש נשים שלא כל כך שמות לב, ובמקום את זה הן שומעות שטויות. תוכנית, אני יודע מה, רדיו, חדשות, לא יודע מה. מה באמת כבר יש לשמוע היום? הכל חוזר על עצמו, הכל אותו דבר. תראו את החדשות של היום, תסתכלו לפני 10 שנים, כאילו שזה אותו דבר. אני לפעמים, יש לי דרשות על הפרשה מלפני 10 שנים. ולפעמים מוסיפים את זה לאתר, והרבה אנשים לא שמים לב שזה הרצאה ישנה. ואז הם חושבים שזה מדובר על השבוע, והם אומרים, או, אני חשבתי שהסיפור הזה הוא קצת שונה, כי היה סיפור מאוד דומה, פרט או שניים. אומרים, מה, אז חשבתי שזה היה ככה ולא ככה. אז אני אומר לו, לא, זה סיפור אחר דומה שהיה לפני 10 שנים. עולם כמנהגו נוהג.
בקיצור, יש אנשים אומרים, אני איך יכול ללמוד תורה אני? אני בשש בבוקר גומר כבר מניין פועלים, כבר בשבע אני בעבודה, שמונה אני מגיע הביתה הרוק, סחוט, איפה אני אלמד תורה, מה? אם אני יום אחד לא עובד, אין לנו אוכל לשבת. יש כאלה אנשים, הם דחוקים מהיד לפה, כל יום זה קריטי מבחינתם, הולך לעבודה חולה אפילו. למה? אין לו עכשיו את הפריבילגיה להתפנק, אני, אדוני, אני לוקח יומיים חופש. לא עובד ככה אצלו. אז איך ילמד תורה? איפה יהיה לו זמן ללמוד תורה? פה כתוב בשולחן ארוך, אפילו אדם שמקבץ נדבות, מצב יותר גרוע מזה שיש לו עבודה. הוא חייב בתלמוד תורה. אז מה תגיד? אז מה יהיה לו לאכול? לעולם לא קרה ולא יקרה. לעולם לא קרה ולא יקרה. שאדם יעשה את מה שכתוב בתורה שחייבים לעשות, ובגלל זה הוא יפסיד כסף. לעולם לא קרה כזה דבר. יכול להיות שיש אחיזת עיניים זמנית שהשטן מסדר, כי זה חלק מהניסיון. סגרת את החנות בשבת, התחלת לשמור שבת. לכאורה נראה שאתה מפסיד עכשיו $1,000 כל שבת. מה אתה אומר לי, כבוד הרב? מה, אני לא יודע כמה הייתי מרוויח בשבתות? אז הנה, עכשיו אני מפסיד, אני, יש לי פחות $1,000 כל שבוע. חודש, חודשיים, שלושה, לכאורה המצב מדרדר, חשבון בנק מצטמק, לאט לאט החסכונות נאכלים, אז לכאורה מה הוא מרגיש? תראה מה עשיתי, נהייתי שומר שבת ואני עוד מעט פושט רגל. וגם כבר היו מקרים שבאמת זה נגמר בפשיטת רגל, נסגרה גם החנות, היו מקרים כאלה. וגם היו מקרים שפיתרו אותך מעבודה בגלל שהתחלת לשמור שבת ושנה לא מצאת עבודה. צריכים את האמת להגיד, לא נספר ג'יזבטים. נכון, יש גם מקרים כאלה. אבל מה בסוף, שמסתכלים 20 שנה קדימה, מה בסוף? אין מציאות שהאדם הפסיד, בלונגרה, שמסתכלים בסוף הסיפור. לפעמים הסרט באמצע נראה מר מאוד. הצופה בוכה, וואו, מסכן גיבור הסרט. וואו, לא מגיע לו, כזה בן אדם טוב, ועוד מכה חוטף, ועוד מכה, ושמו אותו במאסר, ונתנו לו מכות, ולא יודע מה, והוא אומר, איזה מין חוסר צדק הסרט הזה. אכל לי את הלב. ואז 5 דקות אחרונות, הגיבור יוצא לחופשי, כל האויבים שלו אחד אחד מתים, פתאום נותנים לו איזה סכום כסף ככה לכל החיים, נהיה מיליונר. ובסוף מי זוכר בכלל שלפני 20 דקות מישהו הכניס לו ביתות, ולפני 30 דקות הוא היה בוכה במאסר, ובסופו של דבר, שורה תחתונה, לא ייתכן. זה אדם חייב, יהודי חייב להכניס לו את זה בראש. לא ייתכן לעולם שאני אפסיד מלעשות את רצון השם. יש כאן בארץ מגרש מכוניות באחת הערים שהיו שם 3 שותפים מוכרים מכוניות משומשות, חילונים שלושתם על גבול העבריינים, ככה מתנדנדים בין עולם הפשע לעולם הבלוף. ויום אחד בא איזה חסיד עם ילד עם כיסא גלגלים. הילד עם הכיסא גלגלים, והילד הזה בא, אם האבא שלו מביא אותו עם כיסא גלגלים למגרש מכוניות, ומה יצא? הוא אומר, אני חסכתי קצת כסף ואני רוצה לקנות מכונית, כי הילד שלי צריך ללכת לישיבה והוא לא יכול להשתמש באוטובוס, כי אין להם שם מתקן לנכים וכולי, אוטובוס פרטי, לכן נאלצתי לקנות רכב כדי שהוא מוכל להסיע אותו כל יום לישיבה. אני צריך רכב עם בגש גדול. ואני צריך רכב עם בגש גדול. טוב, מרים לו מכוניות. עכשיו אלה קלטו חסיד, תמים, הוא לא מבין במכוניות, בחיים לא היה לו אוטו. בקושי רישיון יש לו. אמרו, איך אומרים, זה טרף קל. יש להם שם איזה וולבו, המנוע כבר גמור, שמו שם קצת כל מיני שמנים מיוחדים שייסע עוד שבוע. עם דבש. עם דבש. יש כזה שמן, שנראה כמו דבש באמת. שמן דבש. הוא נותן למנוע להחזיק מעמד עוד כמה ימים.
ואמרו לו, השני נוכלים, יש שם שלושה, אבל שניים הם ממש אכזרים, אומרים לו, רבי, יש לנו בשבילך וולבו משהו אדיר, תראה איזה בגש, תראה איזה יפה, נקייה, יד ראשונה. הוא אמר, מה מבין יד ראשונה? הוא אומר לו, כן, בסדר, מכונית טובה, לא תתקלקל. אומרים לו, גן עדן, כמה? $8,000. אז ההוא מתחיל לספור, מתחיל לספור. עכשיו השלישי ראה את הילד הנכה בחוץ, ריחם עליו. חילוני, אבל יש לו לב של יהודי. אמר, מה, אנחנו ניתן עכשיו למסכן הזה לקנות אוטו, ועוד יומיים הוא יתקע עם הילד הנכה הזה בכביש. אז הוא אמר לו, הם עכשיו בבוטקה שם, יש להם בוטקה שם, עם המשרד. אומר לו, אדוני, למה ננעלת דווקא על הוולבו הזו? פוחד מהשניים האחרים, הם עבריינים, עולם תחתון. אומר, יש כאן עוד מכוניות, תראה, יש כאן טויוטה גדולה, גם לאוטסמוביל הזאת יש בגש גדול, גם לאוטו הזה, יש מכוניות, מה? ויש מכוניות לא פחות טובות. מה, דווקא הראשונה שראית אתה מסכים לקנות? השניים האלה מסתכלים עליו, עושים לו ככה עיניים, מה אתה משוגע? מה אתה, אנחנו רוצים להתפטר מהאוטו הזה עם המנוע גמור. אבל ההוא, הלב שלו לא נותן לו. אומר לו, אדוני, בוא, תן לי להראות לך, אני אראה לך עוד כמה מכוניות, אולי אני אקח אותך לסיור. אז הוא ככה מסתכל בינו לבינו, לא, לא, עזוב אותו, הוא לא מבין גדול במכוניות, הוא רק פה עוזר בה. שמע, זה אוטו הכי טוב בשבילך, אתה לא תצטער, אל תדאג. האור ראה ככה, שכבר החסיד ממשיך לספור את הכסף, פתאום מה אמר? אמר, אדוני, אל תשמע להם, המנוע של האוטו הזה גמור. מהר החסיד תפס את הכסף, נבהל. אוי ויי, ואני עמדתי להפסיד כסף שלקחתי מהגמ"ח. איך אני? האור ככה היה אמור, ראה שמדובר פה בנוכלים, מהר לקח את הכסף וברח, לא קנה כלום. אלה ראו ככה, התחילו מכות, גידופים, אגרופים, שעברו לו כיסא על הראש. בקיצור, הגיעו לבורר של העולם התחתון. יושבים אצל אחד הרוצחים התורנים, שהיום ידוע לעליונה, שהוא יושב בסנהדרין ויקבע עכשיו דיני נפשות ודיני ממונות. שומעים? לא יודע לקרוא עברית אפילו, שמו אותו שופט. עכשיו הוא אומר השופט, אפילו בסדום כבר השופטים היו יותר מלומדים ממנו. כן? אז אומר לו השופט, אתה בגדת בשותפות? אומר לו, אתה קודם כל צריך לשלם להם שני שליש מערך האוטו, $8,000, את השליש שלך תוריד, שליש לזה, שליש לזה, אתה צריך לשלם מהכיס שלך, ואתה לא יכול להיות יותר להיות שותף. איבדת את החלק שלך בשותפות. זהו, ככה, בלי כסף, בלי כלום. אתה לא יכול יותר לבוא למוסך שם, לגראז', הפסדת את העבודה שלך. עכשיו, זה אי אפשר להגיד לו לא. זה לא כמו שופט פה, תגיד לו לא, הוא יגיד, אדוני השוטר, תוכל בבקשה לעצור אותו. זה ישר מוציא אקדח, מה, אתה לא שומע לי, הורג אותו. אז הוא מסכן, סתמו עליו את הגולל, הוא מגיע הביתה, הוא מספר לאשתו על מר גורלו, אבל אשתו היה לה גם לב טוב, רק עכשיו אנחנו מזווק זיווגים, ואמרה לו, אתה יודע מה, אני כל כך גאה בך, אני כל כך גאה בך, שאני בכלל בכלל לא מצטערת. אם זה מה שהם רצו לעשות לאבא של הנכה הזה, עדיף שלא תהיה איתם שותפים. איפה המומחה? בקיצור, אז היא אמרה לו, אני, תראה, המכשיר רק ראה אותך לבד, הוריד לבד. בקיצור, אומרת לו, אני מה זה גאה בך? אמרו להנמיך, לא נחבות. בסדר. בקיצור, אז היא אומרת לו, אני מה זה גאה בך? אל תדאג, תיתן את הכסף ונמצא עבודה. אומר לו, איזה עבודה אני אמצא עכשיו?
מה אני יודע לעשות? היא אומרת, אתה זוכר פעם היית מכונאי לפני 10 שנים? כן, מה, אני עכשיו אחזור להיות מכונאי? מה, כולי גריז, שמנים וזה? אומרת, אין ברירה. טוב, התחיל לחפש עבודות. איפה? במכונאות. דרוש מכונאי. כמה זמן? שנה הוא לא מוצא עבודה. נגמרו לו כל החסכונות. בסוף הוא רואה מודעה של חברת אוטובוסים חרדים, דרוש מכונאי, מומחה להשגחה על אוטובוסים בחברה פרטית בירושלים, של חרדים, של הסעות. אנא תביא איתך לרעיון עבודה קורות חיים. יש ועדה, הם יראיינו את כל המכונאים ויבחרו אחד מהם. הוא מגיע לשם, רואה איזה 30-40 מכונאים יושבים, אמר, הלך עליי, מה אני מבזבז את הזמן שלי בכלל? מה הסיכוי שיתנו לי את העבודה פה? וחלק מהם כבר באו גם עם בגדי עבודה, משמע הם מכונאים פעילים עכשיו, הם משופשפים, מה אני לא זוכר לפתוח בורק בקושי, מהימים של פעם. וקיצור, אחרי שקראו לו, ראו שהוא כבר לא פעיל וזה, והוא, טוב, אמרו לו, אדוני, תשמע, אתה ראית שיש כאן כאלה שהם הרבה יותר שואלים ממך. הם מומחים וזה, וקורות חיים שלהם הם עבדו בהרבה מוסכים. אז טוב, נו, ככה אומרים לו, הוועדה של החרדים. אז הוא כבר הבין שלא, אין לו מה לבנות. טוב, תודה רבה, יוצא, יורד במדרגות, פתאום רץ אחריו איזה ילד חסיד. זה מעשה שהיה לפני כמה שנים פה בארץ. רץ אחריו הילד החסיד. אומר לה, אדוני, אדוני, בוא תחזור, הרבנים שם, הוועדה, הם רוצים לדבר איתך עוד כמה דקות. עכשיו הוא מתלבט, אומר, מה אלה, מה, עושים ממני צחוק עכשיו? תחזור עוד פעם, באמת אין לי סיכוי. אבל הוא כל כך נואש, שאמר, אין לי מה להפסיד, אני כבר פה. נכנס חזרה, פתאום אחד החסידים אומר לו, תגיד לי, אדוני, אתה היה לך פעם לפני איזה שנה, שנתיים, היה לך מגרש למכירת מכוניות? אומר, כן. ברחוב כך וכך? אומר, כן. אומר, הוציא את הכובע. אומר, אתה מזהה אותי? מסתכל עליו. אומר לו, כן, אתה אבא של הילד הנכה שבא עם הכיסא גלגלי. אומר לו, נכון. ואתה הצלת אותי להפסיד את כל הכסף שלי וגם מה שלוויתי. כמוך אנחנו מחפשים פה. מחפשים אדם ישר עם מצפון. שישגיח פה ושנוכל לסמוך עליו. מזל טוב, קיבלת את העבודה. עכשיו שנה, כל יום לא היה להם כסף, אין הכנסה, אין כלום. אשתו אומרת לו, אני לא מתחרטת. וזה בכלל חילונים. זאת אומרת, לא יודע בכלל כמה רמת האמונה שלהם בהשם, הם בכלל. אבל הם הבינו, יש גבול לכל תעלול. ובתורה כתוב, לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. אתה נתת צדקה, לעולם לא תפסיד. היית איש אמת, לעולם לא תפסיד. היית איש חסד, עזרת לאנשים, כל החסדים שעשית להם, עשית לעצמך. כל מה שנתת לאנשים, העברת לעצמך ווייר, לעולם הבא. חכה לך שם, לעולם הנצח. כל דבר שוויתרת, הרווחת. כל דבר שפרגנת למישהו, הרווחת. כל שלום שעשית בין אנשים, ויתרת על כבודך, מחלת, הרווחת. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? זה כתוב באלף מקומות, אבל נגיד לכם אחד מהם. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. יפה מאוד. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו לא רק פשע או שתיים, או נותנים לו 10% הנחה. זה מזעזע מה שכתוב פה. אם אתה מוכן להעביר על מידותיך, להפסיק להיות נודניק, להפסיק להיות עצבני, להפסיק להיות גאפתן, להפסיק שכולם ישתחוו לי ויתחננו אליי ויבקשו ממני סליחה והוא יגיד לי קודם כל שלום, מה פתאום שאני אגיד לו שלום, אני יותר מבוגר ממנו, אני יותר ממנו, אני יותר ותיק ממנו, כל השטויות האלה שאנשים יש להם בראש כאילו שישארו כאן לנצח. ברגע שאדם
מוריד את הראש, כמו שבתפילת 18, שלוש צעדים אחורה ומורידים את הראש, ככה התכלית של האדם להוריד את הראש ולהיות נכנע גם בפני הבורא, גם בפני אנשים שיותר גדולים ממך, וגם שיש חכם בחדר, אז אתה מוותר על החוכמה שלך, כי אתה רוצה שהוא ידבר, כי ככה זה הדין, כל מיני דברים, זה דרך ארץ, זה מידות, מידות. וגם כשאבא שלך אומר משהו, אז יש דרך להעיר לו, אתה לא יכול להגיד לו ליד אנשים משהו, אפילו שהוא אמר נגיד שטות, יש בזה גדרים, זה לא צחוק, העולם הזה זה לא הפקרות, כל מילה יש לה משקל של טון, אם לא יותר, כל מילה יש עליה דין ויש דיין. עתיד האדם ליתן דין בחשבון אפילו על שיחה קלה שהייתה לו עם אשתו בחדרי חדרים. סתם, שיחה שלכאורה אין לה שום משמעות. קיבלת את המזגן? לא, אני עייפה. תלך אתה, מה אני כל היום עבדתי קשה, עכשיו אני צריך לרדת למטה לחבות? נו, משה, תתחשב, אל תהיה קשה. לא, אבל מה, זה לא פעם ראשונה, כל פעם אותו סיפור איתך. אבל מי אמר שאני כל הזמן חייבת לעשות? מה, גם זה בית שלך, לא? אבל אומר לה, כתוב בתורה שאת צריכה ללכת. איפה כתוב כזה דבר? אל תמציא דברים. כתוב, והיא שעמדה. והיא שעמדה, תעמדי. בקיצור, אפילו שיח, בסוף הוא עשה. טוב, אשתי, אין מה לעשות, את צודקת, יאללה, אני אלך. הלך, קיבל, זה, חזר, סדר גמור, השלימו, לא רבו, קיבל אותה בסוף, מה יש בזה? דיון שלם יהיה על זה בשמיים, דיון שלם, איך בכלל יכולת להגיד לה ככה, והיא עליה גם, איך אמרת לו ככה אחרי יום כזה של עבודה, ואותו ישאלו, איך אתה לא מעריך, אתה רואה שהיא מטפלת בחמישה, שישה, שבעה ילדים, עובדת כל כך קשה, ויש כאלה גם עובדות מחוץ לבית, וחוזרות, הילדים חוזרים מהבית ספר, יש להם איזה חמש שעות של טירונות עכשיו, והילדים צורכים, ובלי עין הרע, הילדים פה בארץ, שמתי להם, לא מפסיקים לדבר. לא יודע מה הם בלו. מהרגע שבאתי לפה, רק קרקורים של ילדים, אני שומע, ברוך השם. צעקות בכל רם וזה. ילדים אמריקאים זה לא ככה. יס, אבא. No problem. שקט, רגוע. אבל פה, ברוך השם, חיים. חיים כולכם היום. ועדים זה ברכה. עשו למצוות. איי, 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 תשמעו טוב. יש שני גדרים בתורה. יש לומד תורה ויש תומך בתורה. מי יותר גדול? לומד תורה או תומך בתורה? לומד תורה. כולם מסכימים? אם ככה תגידו לי בבקשה, למה הברכות שזבולון קיבל קדמו ליששכר? ששכר היה אברך, לומד, זבולון אחיו תמך בו, וזבולון קיבל את הברכות קודם. אבל אחד שלומד כל הזמן, אחד שלומד שעה-שעתיים, ביום, רוב היום עסוק בעסקים, למה האיש עסקים קיבל את הברכות קודם? מה זה מחזיקים בה? מחזיקים בה הכוונה שמחזיקים בעסק התורה. אז אני אומר שמחזיקים בה זה אלה שמחזיקים את הישיבות ומשלמים את ההוצאות. אז מה זה תומכי הגדולה? תומכי זה סוג אחר של החזקה. שני סוגים של החזקה. כמו שאומרים, מוכל וסולח. מה ההבדל? מוכל וסולח. דרגות במחילה, בדרגות בעסק. מה הדרגות? מה זה מוכל, מה זה סולח? מה זה מוכל, מה זה סולח? עד שאתה חושב, אני אשתה קצת כמיים. התקלתי אותך, אה? אבל אני מבטיח לך שהתקלתי פה את כל המאות אנשים פה. אתה היית כמו בשיעור? לפחות תהיה שרה. מוכל וסולח, זה לא אותו דבר. סולח זה על חטאים שנעשו בשוגג. מישהו פגע בך בלי כוונה, עשה משהו לך בלי כוונה, אז זה נקרא סולח. מוכל זה אפילו על דברים שנעשו במזיד. הבנת? אם תסתכל במומחים, למשל הרמב"ן, הוא אומר אין מילה נרדפת ביהדות, אין כזה דבר. כל מילה יש לה ייחוד. חטאתי על שוגג, אביתי על עוונות במזיד,
פשעתי לא רק מזיד, מזיד על מנת להכעיס. שומע? כל מילה יש לה איזה משהו ייחודי בה. זה לא סתם יש שש מילים שנראו כולה אותו דבר. שמחה, גילה, דיצה, חדווה, ססון. מה זה כל כך הרבה מילים? שים לב, על שמחה ועל עושר יש הכי הרבה מילים ביהדות. אבל גם על עצב יש כל מיני מילים. הבנת? כל אופן, אז הרמב"ן הוא מומחה היה לדברים האלה, לדעת הייחודיות של המילים, המלבין הוא גם מומחה גדול בזה, יש מומחים בזה. בכל אופן, תשמע, אם כתוב למחזיקים בה, יש לזה איזה משהו ייחודי, ותומכיה זה משהו קצת שונה. אבל שניהם מדובר על תומכים. לומדיה זה הלומדים, זה פשוט, מי שלומד הוא הלומד. עכשיו אתם צודקים, זה לא שאתם לא צודקים, גם אתם צודקים, גם כבוד הרב צודק. באמת לומד זה מדרגה יותר גבוהה, אבל השאלה מי מרוויח יותר שכר בשמיים? אחד שבכסף שלו 1,000 אברכים למדו, ויש לו עכשיו שותפות עם כל 1,000, או אחד שלמד בעצמו את כל הלימוד. לימוד מול 1,000 לימוד מרוויח, 1,000 לימודים יותר גדול. לכאורה, הוא עכשיו הרוויח הרבה יותר. יש לו 1,000 שלומדים בזכותו, הוא מפסיק לתמוך בהם, עם ישראל הפסיד. 1,000 לומדי תורה, והוא מקבל הרי את התמיכה ממה שהם לומדים, הכל. שאנחנו משלם שכר גם ללומד וגם למחזיק. ודאי, ודאי חייב ללמוד. אז ילמד שעה בבוקר, שעה בערב, שעה היום, הוא בעסקים. פגישות, עסקים, ריצות, כל מיני דברים. עכשיו השאלה היא כזאת, כתוב אדם שתומך בתורה מקבל את השפעת התורה של זה שהוא תומך בו. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איזה השפעה הוא מקבל? את הברכה בפרנסה בזכות התורה, שכתוב שמי שלומד תורה אז מתברך גם בפרנסה, מתברך בהרבה ברכות. את הברכה בפרנסה, או שהוא מתברך מכל הברכות בקדושה של אותו אחד שלמד? גם וגם. הוא נמצא בדיזינגוף במשרד, לא יודע גם איפה המשרדים פה של כל הזה, אני יודע, בבורסה שם הם כל הכופרים וכל השונאי דת, וכל אלה שבחיים שלהם לא החזיקו סידור ביד, וכל היום שומע את השטויות שהם מדברים, ואת התאווה הכלכלית שלהם, שהם מוכנים למכור את הנשמה שלהם בשביל עוד איזה 100,000 דולר, או לא יודע מה, והוא כל היום שומע מהם את הדברים האלה, אבל הוא תומך בעמלי תורה. האם נאמר שהעמלי תורה שמתקדשים מרגע לרגע השפיעו עליו וגם הוא מתקדש? או שאנחנו רואים שבמציאות הוא חצי חילוני בגלל שהוא חי בתוך חילונים כל הזמן, תוך הביזנס, משפיעים עליו לרעה, אין חוכמות. בוודאי שהוא מתקדש, כבוד הרב. לעניות דעתי מתקדש. נו. כי זה הקטע שהוא משפיע. היות והתורה יש לה, לתורה יש כוח להיות משפיעה כנגד כל הדברים בעולם, אז התורה של כל אלה שהוא תומך בהם, ודאי שהיא משפיעה גם לו. כי התורה היא מצאו למצלה בין בידנה והסיק בה, בין, גם בזמן שהוא לא עוסק בה. כפול כל האנשים האלה שהוא תומך בהם, ובזכותו לומדים את התורה, אז התורה משיבה אור ושמחה גם ללומדיה וגם לתומכיה. יפה מאוד. בואו נראה מה נעה לשאלה הזאת הרב שטיינמן. בואו נראה. אומר הרב שטיינמן, שאלו אותו את השאלה הזאת. הוא אומר, שאלו אותו, במה מתבטא שהוא מקבל השפעה אם אינו לומד תורה בעצמו? הרי צריך ללמוד כדי להתקדש, לא? אתה את הכסף, יפה מאוד, אבל איך אתה מתקדש? עונה הרב שטיינמן שמתרומם יותר, מתרומם ברוחניות. שאלו אותו, האם בעולם הזה או בעולם הבא? מה אתם אומרים? בעולם הזה? אתה ראית שכתוב במפורש לא על התומך? או שאתה דייקת בעצמך? כתוב מי שעוסק בתורה. לא, לא, בסדר. זה שכתוב מי שעוסק בתורה זה נכון, זה ברור ופשוט. אבל זה לא אומר בוודאות שמי שתומך גם לא מתקדש ומאור שבא מחזיר עולמותיו. יכול להיות שבקצת פחות אולי, אבל דיברו כרגע על פלוני, לא דיברו על אלמוני. זה לא אומר שאם פלוני ככה, אלמוני ודאי הוא לא ככה. הדיוק הוא לא מדויק. אתה מבין מה אני אומר? אלא אם כן ראית שכתוב את זה מפורש ברמח"ל. לא, הרמח"ל מדוקדק. אפשר להגדיר ברמח"ל ולמדו
ממה שאתה אמרת אי אפשר לדקדק, מחילה. מה שאתה אמרת אי אפשר לדקדק. הוא אומר, מאור שבא... מאור שבא, מחזירו למוטב את לומד התורה, זה פשיטה, וזה לא אומר שלא מחזירו למוטב את זה שתמך בו גם. לא, מסביר גם למה. אז תגיד לי למה, בוא נשמע. הוא אומר שהעסק בתורה, הוא אומר שהאותיות, הוא מדבר על האותיות התורה, אבל דברים של התורה כמו שזה בצורה, בווריאציה של לימוד עצמה. כלומר, הוא עוסק מזה, הוא אומר, מי שרואה את האותיות של התורה, הוא עוסק במונח בתורה תדיר, בעסק התורה, למה עסק התורה, כמו שהרב אמר, שזה עסק שלו, זה באמת מה שהוא עסוק בו כל היום, לא כמו הוא מהבוסה, כן? אז זה המאור שבא מחזיר לנו אותם, עצם העיסוק עצמו בתורה. לא, זה, עוד פעם, לא הבנת אותי, זה ברור ופשוט, זה כולם מסכימים, שהאור שבתורה, המאור שבא, זה על אלה שלומדים. השאלה, אנחנו שואלים פה שאלה אחרת, שים לב, על אלה שתומכים, הם גם כן מקבלים התעלות בעולם הזה, או שהכל רק לעולם הבא, בזכות הזכויות שלהם, שהם התעלו. בואו נראה, בואו נראה מה אומר הרב. נתקדם, שמעו טוב. שאלו את הרב שטיינמן בעולם הזה או בעולם הבא, מה הוא ענה? מה נפקמינה? מה זה משנה? העיקר שמתעלה. כל התעלות זה טוב. אני הקטן לא הייתי חושב לענות כזאת תשובה. כי בכל זאת יש הבדל אם אתה מתעלה בעולם הזה רק, או מתעלה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, או רק בעולם הבא. יש הבדל. איפה עדיף להתעלות? בעולם הזה או בעולם הבא? לכאורה בעולם הבא שזה נצח, עדיף על להתעלות ל-20 שנה. אם הוא יתעלה בעולם הזה... או, מצד שני אתה יכול לענות את מה שהצעיר החמוד פה עונה, שבאמת אם תתעלה בעולם הזה, אז באמת זה גם יועיל לך לעולם הבא. אז היא לכאורה הרגת שני ציפורים באבן אחת, גם זה נכון. שאלו אותו על התשובה, הרי אנו רואים הרבה תומכי תורה שלא מתרוממים ברוחניות. במציאות רואים כזה דבר? מה הוא ענה? נו? מה אתם עונים? בואי נפני שאני אגיד לכם את התשובה של רב שטיינמן. מה התשובה? בכל זאת הרב שטיינמן הסכים עם הקושייה. שיש תומכי תורה שלא מתרוממים כלום ברוחניות. לא עשו לשמה. אתה קרוב מאוד. תומך ולומד, אמרו ללא הגון או משהו כזה. לא, לומדים, מדובר שתומכים בלומדי תורה. תומכים וגם לומדים בעצמו. לא. הם לא רצו לתת. הכריחו אותם הגבאים לתת. יש הבדל ענק. אם באת בלב שלם לתמוך באברכים, או שהתחננו אליך, אין לנו מה לאכול, הישיבה עומדת להסגר, תעשה טובה, לא, לא, אני כבר נתתי, קשה לי כבוד הרב, ופה ושם, רק אחרי לחצים, ולפעמים גם מביישים אותו כדי שייתן, מדברים איתו ליד אנשים, אז הוא מתבייש, אז הוא נתן בעל כורחו. זה לא אותו דבר. הזכות היא הרבה פחות, אבל אם רץ לתת מכל הלב, יש כאלה אנשים, יש יהודים כאלה בעולם, אני אומר לכם, שהם כל כך שמחים לתת, שאתה רואה אותם שהם נותנים, הם ממש מתמוגגים מאושר. והם כל כך שמחים לראות שעוד אחד יתחזק, או שעוד אחד בזכותם לומד תורה. אבל רוב האנשים, לצערי הרב, אני אומר לכם, ניסיון של 21 שנה, רוב האנשים נותנים רק כשמטלפנים אליהם, או רק כשדופקים להם בדלת במשרד. אז כבר לא נעים לו, בא ראש ישיבה עד אליו, מה, הוא ישלח אותו עם 20 דולר, אני יודע מה, אז הוא נותן לו כבר צ'ק. אבל זה לא מרצון, זה רק מבושה. שומעים? אז ממילא ידוע כשנותנים צדקה לעני, אז יש מתברך בשש, אבל שמפייס אותו בדברים ב-11 ברכות שונות. זאת אומרת, רואים שלא רק הצדקה חשובה, גם איך נותנים. אני אספר לכם מה זה שהיה. פעם בא אליי באמריקה, בניו יורק, יהודי מכאן, מהארץ, דופק בדלת, טוב, שלום, אני אוסף לחתן את ביתי. עוד 3 שבועות החתונה, ועוד אין לי את הכסף. כנס בבקשה, בוא, שב. כן, אפשר להציע לך לאכול, לשתות, משהו. או, תודה, תודה, לא נעים לו, מתבייש.
לא, לא, תרגיש, נו, מה, אתה רוצה לצפוזים, כוס מים, מה אתה מעדיף? שתייה קרה, חמה, עוגה, סנדוויץ', אולי אתה רעב? שומעים? אולי אתה רעב וכו'. או, תודה רבה, כבר חזר לו הצבע לפנים. כן. נענה על זה, תוך כדי הסיפור אני אענה על השאלה. שומעים? אומר, אני... אומר לי, אתה החיית אותי, עוד לא נתתי לו כסף אפילו, עוד לפני שהגענו לשלב הכסף. תודה רבה, תודה רבה, איזה יחס, תודה, אני מודה לך בזה. בסוף מה נתתי לו? $20 סך הכל. כל 10 שניות דופקים אצלנו בדלת, זה שכונה חרדית. צריך לחלק בין כולם, מה אתה עושה? נתתי לו $20, כמה זה בשקלים, אפילו לא 100 שקלים. אבל הוא היה כל כך שמח, זה לא בגלל ה-$20, בגלל היחס. הוא אמר לי, אתה חיזקת אותי, כי אני אמרתי לו, לא תדע, הוא אמר לי, אני סך הכל צריך $5,000. אני עושה את החתונה הכי פשוטה והכי זולה שאפשר. אין יותר זול מזה, אין. הכל גמחים, הכל משאילים, בגדים, והדי-ג'יי זה גמח, והכל, כלום. שום פרחים, שום דבר. רב מתנדב, $5,000, איפה יש לך חתונה ב-$5,000? $5,000, זהו. והכרטיס עלה לו לאמריקה 1,000+. אז עכשיו הוא אומר לי, עד עכשיו בקושי כיסיתי את הכרטיס. ואז הוא סיפר לי סיפור, וכבר עברו הרבה שנים מאז, איזה 6, 7, 8 שנים, והסיפור הזה לא יוצא לי מהראש. אומר לי, אתה רואה אותי איך אני עכשיו מקבץ נדבות? היה לי משרד בתל אביב, בבניין יוקרתי, מזכירות, פועלים, חברה, הייתי מגלגל מיליונים, הייתי הבוס, היינו מוכרים תוכנות, כל מיני דברים. יום אחד הייתי בפגישה עם קוריאנים מקוריאה לקנות את התוכנה שלנו בהון של כסף, הון, מאות אלפי דולרים. וכבר מדברים, אנחנו נעשה בשבילכם ככה וככה, אתם יודעים, בארץ יש מוחות בהייטק. תוך כדי הפגישה נכנס איזה רב למשרד שלי. נכנס איזה רב, המזכירה אמרה, יש כאן איזה רב, הוא בא בשביל צדקה. אמרתי, ראיתי מהדלת ככה, הדלת שהיא פתחה, ראיתי אותו. אמרתי לה, תגידי לו, נגיד השעה 3, תגידי לו שיבוא ב-4. עכשיו אנחנו באמצע פגישה. טוב, היא אמרה, לא, הוא הלך. מה עשה? כיוון שהרב הזה הוא היה כבר באזור, מה עכשיו יעשה? ייסע באוטובוס למקום אחר ויחזור עוד פעם? הוא כבר שם, הוא תקוע שם. אז עכשיו הוא ישב שם למטה שעה, סופר את השניות, נהיה 4, על השנייה נכנס. עכשיו זה היה במתח של הפגישה, הוא מספר את הסיפור. אומר, ראיתי אותו עוד פעם נכנס, אדם עלה לי לראש, איזה נודניק! ככה חשבתי, מה, לשנייה נכנסת? אתה לא יכול לבוא 4:10? אומרים לך 4, אתה מופיע מיד ב-4? עכשיו תראו מה זה עצר הרע, איך הוא מכניס לאדם מחשבות. יצאתי, פתחתי את הדלת, אמרתי לו, כבוד הרב, מספיק עם הלחץ הזה. אמרתי 4, לא התכוונתי 4:00. אני באמצע פגישה, אני מצטער, אני לא יכול להפסיק. ההוא מסכן. אמר לו, מכילה, אני פשוט לא היה לי איפה ללכת, חיכיתי פה בחוץ. לא, אין בעיה, תגיד לי כמה, מתי שאתה רוצה, בסדר. נכנסתי חזרה. לא עברה דקה. דקה לא עברה, פתאום הקוריאנים התחילו למלמל ביניהם. צ'או, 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 וואו, וואו. ככה, פתאום אומרים, אני רואה עכשיו כבר מתחיל משהו חשוד, הם מסתכלים בניירות, קוראים באנגלית, העורך דין, דבר איתם וזה. מתקשרים לקוריאה, מדברים, חוזרים, ככה, איזה רבע שעה, אני במתח. עושים את הניירות, סוגרים את התיקים, אומרים, תשמע, יש כאן איזה בעיה שלא חשבנו עליה, אנחנו צריכים להיפגש כולנו ונחזור אליך. נחזור אליך. התבטלה עסקה, מאות אלפי דולרים רווח. מאותה שנייה, רק הפסדתי, לא עשיתי עסקה אחת. הכל נפל לי, עסקאות שהיו לי כבר, עסקאות, שום דבר לא נכנס. התחלתי לפטר עובדים, פשטתי את הרגל, $5,000 לחתונה של ביתי, אין לי. באתי לקבץ פה נדבות. יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד.
אומר לי, ראית מה קרה לי מרגע אחד שביזיתי את החכם? וזה לא שלא הייתי נותן לו. אם זה הוא היה בא בסיטואציה אחרת שהייתי רגוע, אני ודאי הייתי נותן לו. זה לא שהייתי קמצן או משהו. עכשיו שאל היהודי שם, האם יש חיוב לעשות חתונה? אם אדם אין לו כסף, מה יעשה? אין לו כסף, השם ככה החליט. הוא בן 23, אין לו פרוטה. מה יעשה? יכול לעשות חתונה צנועה מאוד, יעשה 7 ברכות, יביא 10 אנשים לסעודה קטנה. מה חשבתם? איך התחתנו פעם בשנות ה-40? בשכונה התחתנו. פה בארץ התחתנו בחצר. הביאו חופה, העמידו סדין, 4 מקלות, ועשו את החופה בחצר, באמצע היום. והיו עושים אוכל, ומה שנשאר אוכלים בשבת. כיוון שלא היה להם גם אוכל לחתונה וגם אוכל לשבת, ידעו שישאר מהחתונה אוכל, עשו את החתונה ביום שישי בצהריים, וביום שישי בצהריים מה שנשאר, אכלו לשבת. ככה עשו. מי שאין לו כסף, מה אכפת לך מה יגידו? מה אכפת לך מה יגידו? חוץ מזה יש הרבה צעירים שבגלל זה עושים הרבה עבירות של איסורי קרת. אני באמריקה אמרתי כבר להרבה זוגות חברים שחזרו בתשובה, אבל העץ הרע הורג אותם, ממשיכים לעשות עבירות. אמנם משתדלים, נלחמים בעצמם, רוצים להפסיק, אבל השטן יש לו כבר את הכוח שלו. אין אפוטרופוס לעריות. ואז הם נכשלים עוד פעם בקרד, ואחר כך אוכלים את הלב, ולפעמים זה גם הורס להם בסוף את כל היחסים, וגם מתבטל כל העניין. בגלל שהם מרגישים רגשות אשמה, זה בגללך, זה בגללך וכו'. אז אני אומר להם, למה אתם לא מתחתנים? אין לנו כסף. אין לנו. אז אני אומר להם, אז תלכו לרב, שני עדים, קדש אותה, לפחות לא יהיה איסורים. תתחילו לחיות כמו בעל ואישה, עד שיהיה לכם כסף, תעשו סעודה. מה עכשיו אתם עושים? עבירות של איסורי קרת? העולם עולה באש כל פעם שבחור נוגע בבחורה ועושה את העבירות. אנשים לא מבינים. בתורה כתוב, ערוות אמך לא תגלה, ערוות אחותך לא תגלה. כל מיני רשימות בפרשת אחרמות, רשימה של גילוי עריות, כל אחד כתוב, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, שמגיע לחברה שלך או לאשתך, אחד שאתה חיית בזוגיות, כתוב אלישע, בנידת תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. עוד מילה בתורה, עוד מילה, זאת אומרת אזהרה כפולה, לא רק לא תגלה, אל תשתמש באותו מגבת, אל תאכל מאותו צלחת, אל תלחץ ליד, אני יודע מה, לא תשנו באותו מיטה, כל האיסורים האלה ש... זה איסורים מהתורה רבותיי, זה התורה אמרה להתרחק, אמנם החכמים תקנו מה שצריך לתקן, אבל המקור של האיסורים האלה זה איסורים דאורייתא. לא תקרב, פשוטו כמשמעו, כל דרך של קרבה. פעם היה, תשמעו סיפור, שרק בשביל זה היה שווה לכם לבוא הלילה. והרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. אז עכשיו תשמעו סיפור, אבל באמת, מי שלא שמע את הסיפור הזה, הוא לא יאמין למשמע אוזניו. יום אחד אמרו לי, יש כאן תחנת מוניות בברוקלין, אתה יכול לעבור על הדרך להרצאה שלך הגדולה, לעצור לאיזה שעה לחזק שם את הנהגים? תחנת מוניות, הר סיני קאר סרוויס. אמרתי, אמרו, יש שם ישראלים, כולם שם נהגי קאר סרוויס בניו יורק. אמרתי, כן, למה לא, אני במילה נוסע לשם, בסדר, נלך לתחנה. עכשיו אני מגיע לתחנה, נהג יוצא, נהג נכנס, אתה יודע, הם מקבלים קריאות, אבל יש שם כמה שעוד לא נתנו להם עבודה, למזלם היה שקט מבחינתם. והם ישבו, שמעו, ואני מדבר, היה שם איזה בחור אחד, נתן. התחיל ככה לשאול שאלות וזה וכו', טוב, התחיל להתחזק. אחר כך אמרתי להם, אני מדבר כאן כל יום שני בבית הישראלי, יש בית שממומן על איזה מיליארדר אחד, ישראלים שבאים לניו יורק, תגורו בחינם, תאכלו בחינם, בתנאי אחד. בין 8 ל-10, אתם חייבים להשתתף בדרשות שיש שם בבית, זה בית ענק. 8 ל-10, שיעורי תורה. כל שער היום, תגור בחינם, תאכל עליי, על חשבוני. עשרות חזרו שם בתשובה, אני הייתי מדבר שם כל יום שני. חלק נהיו אברכים פה. רבנים גם נהיו.
בקיצור, אמרתי לנתי הזה, תבוא כל יום שני, אני נותן דרשה פה משמונה עד עשר. נתתי לו את הכתובת, באמת הוא בא. התחיל להתחזק, ואז הוא מספר שיש לו חברה, שלי קוראים לה. ויש לה חברה גם, והם שניהם מלצריות, לא בסנוקר, מלצריות, בג'רוזלם סטייקהאוס. זה מסעדה בברוקלין, סטייקהאוס, מוכרים שם סטייקים. ואז השלי הזאת והדנה הזאת, שניהם הם מצריות, וגם הם התחילו לבוא לשיעורים, להתחזק וכו'. אז אני אמרתי, אני חייב להזמין אותם לשבת. נשים את הבנות אצל השכנים, הוא יבוא אצלי, נחזק אותם, נחזיר אותם לתשובה, נסגור עניין. הם גרים ביחד. באו אליי לשבת, יושבים בבוקר, סעודת שבת, בסביבות אחד בצהריים, עכשיו אני יודע, יושב לידי בחור שגר עם החברה שלו בדירה, אף על פי שהם מתחזקים. על מה אני צריך לדבר? נידה. עבירות, נידה. התחלתי לדבר על נידה. כמה זמן דיברתי על נידה? שעתיים. שעתיים וחצי. שעתיים וחצי דיברתי על נידה. אם אתם מוחאים כפיים, עכשיו מה תעשו עוד שתי דקות? וואי וואי וואי, העולם הזה ירד. חכו בסבלנות. שעתיים וחצי דיברתי על נידה. ואני רואה מסכני, אני למדתי שפת גוף טוב. אני כבר רואה מה הם חושבים, מסכנים, הם לא יודעים איפה להתחבא. בסוף אני אומר לו, נו, אז אולי הגיע הזמן שכל אחד מכם יגור לבד. אז הוא אומר לי, אני הייתי מסכים, אבל אין לנו כסף. מה, שתי שכר דירה? ככה, אנחנו מתחלקים בשכר דירה, היא עובדת, השנייה עובדת, אני עובד. אז אני אמרתי לו, יש לי יופי של רעיון, אתה תבוא אלינו לישיבה במונסי, את שניהם אני אכניס במדרשייה, לא יעלה לכם שכר דירה. תוכלו להמשיך, הם יעבדו, הם יוכלו לעבוד במשך היום, בלילה הם ישתתפו בשיעורים, ואתה תבוא לישיבה. לא, לא, זה לא ברמה כזאת, כבר ישיבה, מדרשייה, טוב. אחרי שעתיים וחצי של תחנונים, ראיתי שלא הולך. אמרתי, טוב, הפסדתי כבר את הוויכוח, מה יש לי להפסיד? מה יש לי כבר להפסיד? אמרתי לו, אתה יודע מה, אתה מוכן שנעשה גורל אגרה? זה באמת גורל אחידה, קוראים לזה גורל אגרה. יש שני גורלות, גורל אגרה וגורל אחידה. מה שאני עשיתי איתו זה גורל אחידה, פותחים, לא סופרים דפים. אומר לי, מה זה? אני אומר, יש גורל, משהו מיוחד, אומרים תפילה לקדוש ברוך הוא, ולפעמים יש נס גלוי. השם שולח לך במקום תשובה, אתה מוכן? אומר לי, איך, איך? אמרתי, אני אגיד את התפילה, אתה תחזור אחריי. אחר כך אתה תפתח את התורה באיזה מקום שאתה רוצה, ומה שיוצא בצד ימין למעלה זה המסר. אבל אתה חייב לקיים. מסתכל עליה, לעשות? כן, לא. אומרת, מה? אם יש כזה דבר, בוא נראה. אמרתי, ריבונו של עולם, תראה לנו את האמת, הדרך, אנחנו רוצים להיות קרובים אליך, רוצים להיות צדיקים, לא רוצים להיכשל ביסורי קראת. המצאתי תפילה. איזה תפילה יש? המצאתי תפילה, אבל יצא לי מהלב. דברים יוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. נכנסו גם לליבו של השם. הוא, אמרתי לו, אתה מוכן? אומר, כן, נפתח. פתח. שורה ראשונה מימין, ואלישע בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. הבחורה הזאת נתנה צריכה, רצה בבכי לחדר. מפה כבר המשימה הייתה הרבה יותר קלה. מיד שמתי אותו למחרת בישיבה. הכנסנו אותם למדרשייה, היום הם נשואים פה בארץ, חרדים, ברוך השם. ואם כבר דיברנו על הגורל, יש לי איזה ידיד אחד, היום הוא בן 57 אולי, משהו כזה. הוא אף פעם לא אומר את שמו האמיתי, צריך לנחש. מכל מיני סיפורים שהוא סיפר בעבר, צריך לעשות חקירה, ולראות באמת מה גילו האמיתי, בערך 57. אנחנו כבר חברים בערך 17 שנה, בערך מהתקופה שעוד היה די צעיר. בקיצור, יום אחד בא אליי איזה תימני אחד, אומר לי, תגיד,
אתה יודע שהחבר שלך כהן? הוא רווק, הבחור, הוא רווק. אתה יודע שהוא כהן? אמרתי לו, מה פתאום כהן? הוא מעולם לא עלה לברכת כהנים. הוא שומר מצוות. אומר לי, תשמע, תשמע, מני, הוא השיח לפי תומו, שאבא שלו, הם גדלו בירושלים, אבא שלו היה עושה ברכת כהנים. יצאו לי עיניים. אמרתי לו, מה, אתה רציני? הוא אומר, כן, תוך כדי שיחה הוא אמר כזה דבר. מיד אני, הראש שלי מתחיל לחשוב מהר, מה הסיבה שיש לו להחביא את זה שהוא כהן? הוא רווק, הוא רוצה שיציעו לו גרושות, הוא מבוגר. לא יציעו לו בחורות הרי בנות 18-20 שהן עדיין שמורות. אז הוא כבר עושה חשבון, אם אני אגיד שאני כהן, אני אמות רווק. תן שיביאו לי אחת ככה, אני אחיה אפילו באיסור, העיקר שיהיה לי בת זוג. זה החשבון שלו. זה אדם שומר מצוות. קשה לאדם להיות לבדו, לא סתם, השם אמר. שלא טוב להיות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו, זה לא פשוט. בקיצור, בשבת אני מזמין אותו אליי לשבת, ואני אומר לו, אני שמעתי איזה ציפור לחשה לי שאתה כהן, אתה מחביא את זה. מה פתאום? מי אמר לך את זה? אתם אני? אמרתי לו, מה זה משנה מי? עזוב, אל תאמין לו, זה היה בדיחה. נבהל. אמרתי לו, עזוב, נו, זה לא שייך. מה, אתה הולך נגד השם? מה, אתה לא בוטח להשם? אם מגיע לך אחת שהיא ראויה לכהן, נמצא לך, מה, איך אתה מפתל ברכת כהנים וזה, מה זה? מה פתאום? מה, נראה לך שאני אעשה כזה דבר? זה סתם, סיפרתי לו לוקש. אז עכשיו ההוא מקשן כזה, לא זזים איתו מטר. בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא רגע נראה מה השם אומר. נעשה גורל, אתה מוכן? אומר לי כן, עכשיו הוא לא צריך להסביר לו, הוא כל החיים שלו ידעתי, הוא יודע מה זה גורל. אומר בסדר, בוא נעשה. פתח. מה יצא? יצא? יתרו? כהן מדיין. אמרנו, אם תצא המילה כהן בצד ימין, סימן שאתה כהן, ואתה מפסיק עם השקר, אתה מודה. ואם לא, בסדר. יצא כהן, יתרו כהן מדיין. אמרתי לו, השתבח שמו. אומר לי, לא, זה לא נחשב. מה זה כהן מדיין זה? זה עבודה זרה, מה אני? כהן מדיין אני? אני צריך שיהיה כהן להשם, לא כהן מדיין. ככה במילים האלה. אני צריך כהן להשם, לא כהן מדיין. אמרתי לו, אל תלכלך, אנחנו אמרנו, יהיה המילה כהן, לא עכשיו פירטנו. לא מקובל. רבע שם תבקחים. לך עכשיו תשכנע אותו. לך תשכנע בן אדם בלי שידוך עכשיו, זה בכלל משימה קשה. בסוף אמרתי לו, טוב, נעשה עוד פעם. אז הוא אמר לי, טוב, אין שום בעיה, נעשה עוד פעם. אני אפתח בבראשית, הוא אומר לי. בראשית אין כהנים. אני אפתח ישר פה בפתח, בהתחלה. שומעים? אני אפתח בהתחלה. אמרתי לו, תעשה מה שאתה רוצה. תפתח. אני כבר בלב שלי אומר, הלך כל המומנטום. אברהם כהן עליון. פתח. שומעים? מלכי צדק, כהן לאל עליון. הוא אמר כהן להשם, יצא כהן לאל עליון. אמרתי כזה דבר, הוא השתגע, אומר, וואו, אולי אני באמת כהן, אומר לך. אולי אני באמת כהן. ומה שמצחיק, כמעט כל הדף היה הפטרה. יצא, מלכי צדק, כהן לאל עליון. יש לפעמים את רצון, שהשם מראה לך בעיניים נס גמור. נס גמור בעיניים. יום אחד אני נכנס הביתה, בשעה 2 בצהריים, הפסקה מהישיבה, אני רואה את אשתי עומדת עם כרטיס אשראי וטלפון. אני אומר, מה את קונה? אומרת, נגמרו לנו הצ'קים, צריך להזמין חדשים בדואר. כמה עולה? 80 ומשהו דולר ל-360 צ'קים. אמרתי, מה זה פה זהב? תני לי שתי דקות. ואני אבדוק רגע אם אפשר להזמין ביותר זול.
פתחתי גוגל, שמתי פרינטינג צ'קס, להדפיס צ'קים. יצא אלפים של אנשים שמדפיסים צ'קים. כל אמר 400 מיליון איש, כל אמריקאי שני מדפיס צ'קים. מאות של מאות של דפים מלאים בכתובות. מאיפה לקנות צ'קים? אמרתי, ריבונו של עולם, אין לי זמן לבזבז על זה עכשיו. תביא אותי למקום הנכון. לחצתי על אחד מהם. פתאום אני רואה שלהם מספר טלפון. בחרתי את הצ'קים, 600 צ'קים, 30 ומשהו דולר. בזיל הזאת. אמרתי, יאללה, אני מתלוון. אני מתלוון, אומרים לי, for sales, press one. בשביל מכירה, תלחץ אחד. לחצתי אחד. אני בחרתי אותם באקראי כביכול. 400 מיליון איש באמריקה. 400 מיליון איש. לחצתי ככה, אחד, חיכיתי איזה חצי דקה, בא איזה אחד לטלפון, הלו, can I help you? אפשר לעזור לך? כן. אני אצלכם באתר ואני רואה את הצ'קים מספר כך וכך, אני רוצה להזמין מתוך זה את החבילה 600. אין שום בעיה, 36 דולר. אני שואל אותו, זה כולל דמי משלוח או לא? אומר לי, לא, משלוח זה לחוט. אמרתי, כמה עולה? כמה המשלוח? אומר, תלוי לאן? תלוי לאן? אמרתי לו, מונסי ניו יורק, שאני לא יודע איפה הוא, זה מספר מהאינטרנט. מונסי ניו יורק, אני אומר לו. אומר לי, איפה במונסי? פה כבר התחלתי לחשוד. אמרתי, מה זה משנה איפה, אם זה רחוב הזה או רחוב הזה, יש הבדל במשלוח? זה הכל אותו יום מיקוד. אמרתי, אולי זה נוחל, עוד יבוא לבקר אותי בשתיים בלילה, ניתן לו את הכתובת עכשיו. אז אני לא אמרתי לו בדיוק את הכתובת, אמרתי לו, רחוב נלסון, פינת רחוב הייביו. אומר לי, או! כל זה באנגלית, או! אז תבוא הערב לשיעור של הרב שלייזינגר ב-8 ואני אביא לך את הצ'קים. יש לידי בית כנסת ככה יפה גדול, בדיוק לידי. אומר, תבוא בערב לשיעור של הרב שלייזינגר ואני אביא לך את הצ'קים. הייתי לראות, אמרתי לו, מה? אתה בא לשיעור של הרב שלייזינגר? אומר, כן, אני אביא לך את זה היום בערב. אין משלוח. אמרתי לו, מה, אתה גר במונסי? אומר לי, כן. עכשיו הגיע תורי לשאול. אמרתי לו, איפה אתה גר במונסי? אומר לי, בייטס דרייב. בכלל, הרעידות שלי הפכו כבר לווריאציות רצינות, וייבריישן. אמרתי לו, בייטס דרייב? אני הייתי גר בבייטס דרייב. איזה מספר? אמר לי את המספר בבניין שהייתי גר. 400 מיליון איש. 400 מיליון איש. מכל האופציות שהיו, מי עלה? דווקא הוא. ובאקראי, לא ידעתי שום מספר, לא שאלתי מי חברות, שם, כלום, סתם לחצתי על אחד. וגם שלחצתי אחד, יכל היה לבוא מישהו אחר ממחירות. דווקא הוא יצא. נס שני עליו, נס על נס. נס על נס. מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? אמרנו, בן אדם שומע כזה סיפור, יש לו עוד ספק שיש לעולם הזה מנהל? הנה לא ינו ולא ישן שומר ישראל. לא יעלה על הדעת שאדם לרגע אחד יחשוב שהקדוש ברוך הוא הזניח אותו, שהזניח את העולם, שהוא לא רואה כל דבר ודבר. לא את הבכי שלו ולא את הצער שלו ולא כל דבר. אז התחלתי להסביר, שאלנו על מה זה משפיע החזקת תורה. שאלו את הרב שטיינמן, האם זה משפיע בעולם הזה או בעולם הבא? מה הוא ענה? מה נפקמינה? העיקר שזה מרומם את האדם. התלבטנו אם עדיף בעולם הבא או עדיף בעולם הזה. שאלו אותו, ואתה רואה שהרבה לא מתעלים מהתומכים, אמר, בגלל שהם לא נותנים בלב שלם. מכריחים אותם לתת. משמע, מי שרץ ונותן בלב שלם, כמו שאמר הרב, התורה כן משפיעה עליו, וכן מרוממת לו, ופותחת לו זכויות, ורואים שיש לו הצלה משמיים גם. זאת אומרת, יש כאן חילוק לא פשוט, חביבי. אם אתה כבר עושה מצווה, תעשה בשמחה ובטוב לבב, כמו שכתוב,
תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה ובטוב לבב. אז התשובה שלי לבחור, מי שיש לו כסף לעשות חתונה מכובדת, שיעשה חתונה מכובדת, לא יותר מדי מפוארת, זה לא טוב. התפקיד שלנו בעולם זה לא להוציא לאנשים את העיניים, ולא שהקנאים יישבו בבית ויפקו. זה לא התפקיד. וגם הקדוש ברוך הוא לא אוהב יותר מדי דברים גרנדיוזיים, שאדם לובש בגדי זהב וכיפה מזהב, את חייו את המכונית הכי טובה ואת הבית הכי מיוחד, וכל דבר הוא מביא יבוא אישי. זה לא דרך של יהודי. לא סתם כתוב בת במלח תאכל והמים במסורה תשתה ועל הארץ אתה ישן וחייך צער אתה חי. ולא רק זה, כתוב בתורה, תעמל אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. אז טוב לך לעולם הבא, מי שהיה עני וסבל ולמד תורה כל החיים, פשיטה שטוב לו בעולם הבא, זה ברור. אבל למה אשריך בעולם הזה? מה אשראי? איזה אשראי? אין לי בית, בקושי מיטה יש לי, אין לי אוטו, כסף לאוטובוס אין לי, חליפה אחת אני לובש שנתיים כבר עם חורים, אוכל לחם ומרגרינה, הילדים בוכים בבית מרעב, כסף לחלב אין לי. מה זה אשריך בעולם הזה? איזה אשראי? מה רואים מכאן? אם צריך לבחור בין להיות עני או עשיר, עדיף להיות עני. בעולם הזה, לא בשביל העולם הבא. בשביל העולם הבא, גם עשיר יכול לעולם הבא לקנות הרבה מצוות. פה עדיף לך, אתה תהיה יותר קרוב ומקושר אליי. שמנת, אבית, כסית, ביתו שלוח. אתה שוכח כבר את השם. באופן טבעי, אין לך עכשיו זמן. אתה יושב בסטיקייה ואתה הולך למסעדה וחתונה מפוארת ומכונית יפה ומזכירות וזה, ואתה לאט לאט רפה, יורד, יורד. אין לך עכשיו את הראש לשבת ולעמול בתורה, תעשו בעולם הזה. בטיולים, שימו לב, באמריקה לפעמים עושים לעשירים פסח בבית מלון. כמה אתם חושבים הם משלמים משפחה שלמה, נגיד מניו יורק, לנסוע לאיזה פלורידה או לפורטו ריקו, לא יודע, לאיזה מקום מפואר, משפחה שלמה, 8 ימים להיות בפסח שם. כמה משלמים? 60,000 דולר. ואם זה משהו קצת יותר מפואר מהממוצע, הוא רוצה איזה סוויטה, זה גם יכול לעבור את ה-100,000 דולר לשבוע. ככה הם חיים החרדים. לא כולם כמובן. אלה העשירים. אז איך אפשר שיהיה לך קדושה בפסח של 100,000 דולר בבית מלון מפואר? שם יהיה קדושה ביני לבינכם. לא סתם כתוב, היזהרו בבני עניים, כי מהם תצא תורה. רגע, רגע, מה, ומי שעכשיו אבא שלו גר באיזה וילה, לא יודע, לא יצא ממנו תורה? בדרך כלל לא. בדרך כלל לא. לא יצא ממנו תורה. לא יצא. הוא לובש בגדים, הוא אוכל עם כפית מזהב, שמנת יקרה, ארוחת בוקר, קורנפלקס, המנקה מגיעה, משרתת מגיעה, מטפלת בו. יש בניו יורק ילדים חרדים שמדברים במבטא של ג'מייקה. איך ייתכן? אה? נני, נני, איך קוראים לזה בארץ? נני, המטפלות. המטפלות! קריסטין מג'מייקה, יאמן, יהודית מה דו קריאת שמוע, הוא כבר לא יודע מי האמא שלו. זה נשמע מצחיק, אבל זה עצוב. אני פעם אמרתי לאיזה זוג עשירים, אתם לא מתביישים? לפחות הייתם מוצאים איזו אישה מבוגרת חרדית, שכבר נגיד הוא אלמנה או משהו, שלמים לה כפול, אז מה יקרה? לפחות... לפחות הילד יגדל עם אישה חרדית, תפל בו, תכניס בו יראת שמיים. העושר בדרך כלל הוא באוכריו של האדם. בודדים, בודדים זכו להיות עשירים ועם יראת שמיים גבוהה מאוד, לצערנו הרב. רואים את זה? אני מטייל בכל העולם, אני רואה את זה. נכון שיש לכל כלל יוצא מן הכלל. יש עשירים שהם בעלי יראת שמיים גבוהה מאוד וענווה, ולא מעניין אותם שיש להם כסף, הם באמת, באמת לא מכורים לעולם הזה. יש. לא לטעות. זה לא חלילה אומר שכולם לא. אבל באחוזים, מי הם באמת הבני תורה הגדולים? אלה שאין להם הרבה עולם הזה.
מי שיש לו הרבה עולם הזה, זה בעל חשבון העולם הבא. עכשיו השאלה היא כזאת. ראשי הישיבות שדואגים ללימוד התורה בישיבה וגם להחזקת הישיבה, מה הם נחשבים בעיני השם? האם זה נחשב שהכל תורה או חצי תורה, חצי עסקנות? מה אתם אומרים? תורה. חצי מהיום שלו הוא צריך לבזבז על טלפונים לעשירים, פגישות איתם וכו'. תורה, אבל זה לצורך תורה. אז זה לצורך תורה. זה הכל תורה. אז מה הוא? הוא גם מסחר וגם זבולון? מה הוא? אפשר לחדש, כבוד הרב, ברשות הרב, אפשר לחדש מהגמרא במסכת חגיגה של ברבי רב דחד יומא, שעלה חצי יום עד לצפון ברגל, ישבת ללמוד תורה יום אחד, חזר ונחלקו הרחמים, בסוף קיבל גם חצי שנה הלוך, גם יום תורה וגם חצי שנה חזור, יום לשנה, יום לשנה, קיבל שנה של תורה. אם כן, ההליכה לתורה היא גם תורה. דוגמה יפה מאוד, שר כוח. הייתי דנת, זה כמו מכשיר המצווה, זה לכאורה, זה כמו מצווה, זה כמו... האם נאמר שמכשיר מצווה זה בדיוק אותו דבר כמו מצווה? לא יודע בדיוק כמו מצווה, אבל להגיד שזה עסקנות, ודאי ש... להגיד אולי, ודאי שזה הכל מצווה עצמה, אבל להגיד שזה הסקנות? במשנה באבות א' כתוב והעמידו תלמידים הרבה. האם זה נקרא זבולון ויששכר ביחד? שאלו את רב שטיינמן, מה הנה? זה נקרא זבולון ויששכר ביחד. אז זה טוב או רע? מה אתם אומרים? מה עדיף, ישכר בלבד? כפול יששכר או חצי יששכר, חצי זבולון? אחרי שלמדנו היום, זה טוב להיות גם יששכר וגם זבולון ביחד. הגענו להסכמה, ברוך השם. עכשיו יש לי שאלה, שמעתם על אחאב? מי היה אחאב? אח של חודש אב. הוא היה, אחאב היה צדיק או רשע? מה אתם אומרים? רשע. כולם מסכימים שהיה רשע? הוא רצח את... רוצח לא יכול להיות צדיק, נכון? אם ככה בואו נשמע מה כתוב על אחאב. כתוב הגמרא בסנהדרין אומרת על אחאב שאף על גב שהיה עובד עבודה זרה, חוץ מזה שהיה גם רוצח, כן? מכיוון שהחזיק תלמידי חכמים בכספו, על ידי זה הגדירו אותו בשמיים כבינוני. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? עכשיו איזה מפיונר פה מוציא חיסולים, והולך לכנסייה עם טוני וויני, ככה להשתחוות ליושקה. אבל שלח לרב דרעי צ'ק לישיבה. הוא מגיע לשמיים, מראים לו עכשיו את החיסולים ואת הזה ואת הביקור בכנסיות פה ביפו. פתאום אומר, מראים, הנה שלח לרב דרעי צ'ק לישיבה. רגע, אי אפשר לגעת בו. רגע, שקט, נתקעו עכשיו בבית דין, לא יודעים השופטים מה לעשות, זה בינוני. אנחנו אומרים בעשרת ימי תשובה, הלוואי שנזכה להיות בינונים. המוראים הקדושים אמרו על עצמם שהם בינונים, אז לא השאירו לנו חיים. אז עכשיו הוא בינוני, מה גרם לו להיות בינוני? שהוא נתן כסף לישיבות. אם ככה, מה אנחנו כל כך רצים אחרי החילונים? בוא, תשמור שבת, תהיה זה. כל מה שצריך זה רק לשכנע אותם שיתנו צ'קים. שמיע? אמרתם, לא נותנים מרצון, אז זה לא עולה להם. לא, אבל עכשיו שהם יבינו שזה מציל אותם מהגייני גיהנום, הם ייתנו ברצון, איך אומרים? באבו אבו ברצון. איך אמר הרב מאיר אליהו, אמר לאיזה אחד באמריקה, הוא נתן דרשה, אז הוא מחל לו כפיים, הוא אומר, עזוב את הכפיים, תרשום צ'ק. מה אתה מוכל לי עכשיו כפיים? צריכים להחזיק את הקודם. השאלה עכשיו, איך זה לכאורה באמת הביא אותו למצב שהוא נחשב בינוני? זה לא פשוט, זה קושיה אדירה, אדירה שבאדירות. שומעים? מחצה עוונות, מחצה זכויות. שומעים? עכשיו בשמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את אחאב. אז הוא שואל שם בגן עדן, מי מתנדב ללכת ולפתות את אחאב? אחד מהרוחות שם בשמיים. מי רוצה ללכת לפתות אותו כדי שיהיה על מה לתת לו את המכה? פתה אותו.
סתומים? בסוף, נבות, זה שנרצח על ידו, אומר אני אלך, רוצה נקמה. איך ייתכן כזה דבר? בן אדם עכשיו נמצא בגן עדן. יושבים לידו גדולי עולם, הרמב״ם, שולחן ארוך, רבי יוסף קארו, הארי הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, מסתכל, רואה מי הם כל הגדר, על דוד המלך. עכשיו אומרים לו, יש איזה אחד שהרג אותך, שלח אותך פה לגן עדן, אתה רוצה ללכת לפתות אותו כדי שנוכל להתנקם בו? איזה אדם בר דעת יגיד כן. יגיד, אני לא יוצא מפה לחצי שנייה, אבל אולי בטעות יהיה טעות, יחליפו את הקוד פה בדלת עכשיו. שאני אחזור, יישאר בחוץ. סבל שם, אין לו חלק איתם, הוא לא יודע מה זה תורה. נעה שם, זה נעה רוחנית, אלוהי לא קשר ללבל רוחני. נו, נו. אז זה לא קשר, אם אני אשב עכשיו עם אנשים שאני לא מבין מה הם מדברים, ואין לי קשר לתורה, אני... אבל מי אמר לך שאחד, דוגמה, שהוא כבר הגיע לגן עדן, אז הוא לא נהנה מהתורה שיש שם? כתוב שמה שאתה מסיק, אתה מסיק בעולם הזה. בעולם הבא זהו. אז איך אדם שאין בו תורה, שם אותו בגן עדן? זו השאלה. איך אדם ש... שאין בו תורה. יכול להיות שהוא אתה, אני יודע החזקת התורה. אני יודע החזקת התורה. אבל אנחנו גמרנו ומנינו שהחזקת התורה מעלת האדם. גמרנו, זה לא סופר. אני קראתי מפורש באחד המקורות, שמי שתמך בתורה, התורה שנלמדה בעולם בזכותו, בעולם הבא הוא יזכה להבין אותה. החידוש. כן. אני גם אגיד לרב איפה המקור. המקור הוא בבן איש חי, בבן יהוא ידע. שנחלקו, האם אדם שהוא תומך תורה, זה היה בגמרא בסנהדרין, אם אני לא טועה זה דף קב עמוד ב, שמובא גם כן הסיפור מנבות הישראלי שם, ושם אומר רבן יהוידע, שאומר רבן ישחי הקדוש, שוודאי שהוא יבין את אותה התורה, למה? כמו שהוא יבין לייצר אותה, הוא חייב להבין אותה. אף על פי שלכאורה אנחנו לא רואים קשר, לכאורה, מה הקשר? כן. תן לו את הפרט שלו וזהו, מה שייך עכשיו, הוא לא ישב ולמד, בכל זאת כתוב, כתוב גדול המעשה, יותר מן העושה. זאת אומרת שיש לך אפילו יתרון על הלומד. אם אתה גרמת לו ללמוד בזה שתמכת בו, באיזושהי צורה יש לך עליו אפילו יתרון. אני לא יודע להגדיר איזה יתרון יש לך עליו. כי אתה, אתה גם לומד, גם זוכה בתורה וגם זכית לתת את הממון. גם בצדקה. אז בצדקה לא אין, יש לו רק את התורה. אבל יש גם את הצדקה וגם את התורה. אבל משהו שבתורה אין לך שום חיסרון ממנו, זה כל הנקודה. כי אם היית רק מקבל חצי ממנו בידע, אפילו שהיית מקבל צדקה לא היית מגיע אליו. פה משמע כל מה שהוא קיבל קיבלת פלוס. אז אולי זה גם אולי המקור אולי, אולי מפה הבן איש חי למד משהו. זה בא בהסכם, לא בעל. כן, אז עכשיו... הסכם, שכר וזבולון, היה. אז אומר, אמרי כך, אדם שאינו לומד תורה שרוצה להיות בן העולם הבא, יעשה פרגמטיה לתלמידי חכמים, וישיא ביתו לתלמיד חכם, כי בלא זה אין לו זכות התורה. אז במילא, הוא עוזר לתלמידי חכמים להתפרנס, זה מובן, אבל מה שייך ישיא את ביתו לתלמיד חכם? מה מגיע לו על זה? הרי האדם צריך להיות שוטה הכי גדול שבעולם שיסכים שהבת שלו תתחתן עם איזה פלגמט עבריין מהרחוב. מגיע לו פרס על זה שהוא הסכים שהבת שלו תתחתן עם איזה עילוי בישיבה? אני שואל אותך. כן, כבוד הרב. הגמרא שמדברת הוא דווקא פה. נכון. ואתם מדביקים. דרך אגב, זה לא כולם מפרשים את זה ככה. אתה יודע, יש הרבה דעות בחכמים. לא, אבל הגמרא... הרמב"ן למשל מפרש את זה אחרת. לא חשוב. הגמרא אומרת... דווקא בתלמידי חכמים. הגמרא אומרת מי הם... מדינה אותו סיפור. גם נהנה, שלמות מדינה, אדם רשע. אותו סיפור פה היה. אולי כי הוא מעשה, הוא בורם שיהיה המשכיות, שיהיה לילדים צדיקים וכל הדברים האלה. הגמרא אומרת, ואתם הדבקים בשם לוקחים חיים כולכם היום. שואלת הגמרא, איך אפשר לדבוק בקדוש ברוך הוא ואי אפשר להישרף, הרי כתוב אל קנאו, הגמרא אומרת. אז מתרצת הגמרא שכל העושה פרקמטיה בתלמיד חכם, מסית בנו ביתו לתלמיד חכם, והשלישי זה מענה תלמיד חכמים מנכסיו. הוא נקרא דבק בבורא. אז אני אמרתי, אני הקטן אומר, שוודאי אולי חכמים התכוונו להגיד שאדם שיחתן את הבת שלו עם איזה עשיר, אז הוא יביא לה בית, ויביא לה וילה, והכל מוכן, אז הוא תמות נפשי עם פלישתים, הוא מבסוט, יהיה לו כיף כיף, לקחו את הבת שלו כמו פרינססה. פה אם הוא תלמיד חכם, אז הוא צריך לעמול, להמשיך לתמוך בו, שלא לומד את הכולל, שלא לומד את הגמח. אבל פה משמע, אפילו עשיר, אפילו אחד עשיר שמסיע את ביתו לתלמיד חכם, הוא לא צריך לרוץ ולתרוע, יש לו הרבה. אף על פי כן, בזכות זה הוא יזכה לעולם הבא ולתורה ולכולי. צריך להתפלל.
להתחבר לשם. אבל לא כתוב כאן שהוא תומך באותו תלמיד חכם, שרק השיא את ביתו. הרי כתוב מי שמשיא את ביתו לעם הארץ, זה כאילו שקשר אותה לעץ מול ארי טורף. אריה שהוא רעב, שם את הבת שלו קשורה מולו על עץ והשאיר אותו בפני עם הארץ. איך עשה ריש לקיש? מה עשה? חיתן אותו עם אחותו. לא, אבל זה קודם כל שהוא בא לישיבה, הוא לקח אותו קודם כל לישיבה. הוא הבטיח לו. אמר לו, אם תחזור בתשובה ותבוא ללמוד איתי... אז התקבלת. אמר לו, אם אתה תהיה, אני אתן לך אחותי שפרמיני. נכון, אבל מתי נתן? הוא לא נתן לו את אחותו בזמן שהוא היה עם האקדח בכיס. כן, אבל ברמה כזאת... אחרי שהוא נכנס לכולל. זאת אומרת של תנא לתת מהלך כזה, זה גם כן ככה. תראה, לפעמים בגמרא לא מובאים כל הפרטים. יכול להיות שהוא נתן לו את אחותו אחרי 15 שנה, מאיפה אתה יודע כמה זמן עבר? הבטחה הייתה? אז מה? הבטחה על תנאי. כל ההבטחות של הקדוש ברוך הוא זה בתנאי. אם תלכו בחוקותיי, יהיה טוב. לא תלכו, תקבלו סתירה. כל החיים זה תנאי. אדם שאומר לבן שלו, אל תדאג בני, אני אעזור לך. שב שנתיים בישיבה, שתצא, אני אעזור לך. זה כמובן, אל תדאג שישב וילמד. לא שיעשן סיגריה וקפה וסמארטפון וכל היום רואה סרטונים. גם תנאי, אותו סיפור, גם פה תנאי. אז זה מה שאני אומר. אז פה... באמת ריש לקיש נהיה עילוי. הרי מה קרה בסוף? ריש לקיש שנפטר רבי יוחנן השתגע, אבל שמתו כל בניו לא השתגע. הרי הולך לניחום אבלים, הוא שקל את כל בניו, 10 בנים, והולך לקח איזה חתיכת עצם. אני אומר שזה השן, כי עצם זה מטמא, וזה לא שייך שיקח עצם. אולי לקח שן שלו, לא יודע מה. הלך מבית לבית, אתם שקלתם אחד, אני שקלתי 10 וכו'. בסוף שהחברותה שלו נפטר הוא השתגע, הביאו לו אחרים, זה לא היה אותו דבר. אמרו או חברותה או מיטותה. מפה רואים, דרך אגב, ושאל את זה אחד פעם, הוא אמר שאבא שלו מאוד סובל, אבל יש שם לנתק אותו מהמכשירים, זה רצח. אז אבא שלו שאל, הבן שאל אם מותר להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייקח את אבא שלו מהר. מה הראיה שמותר? כל חכמי הדור נתקבצו והתפללו שהשם ייקח את רבי יוחנן, כי הוא סובל. התפללו עליו שימות. זה לא אני. ראיתי באחד הפוסקים שמביא ראיה מזה. ראיה חזקה מאוד, מרש"ס. התפללו על רבי יוחנן שילך. עד שקנה את עולמו, יש בעיה להתפלל עליו. כבר קנה את עולם הבא שלו. אין, הגאון מווילנה קנה את עולמו, ולפני שנפטר בחל מצוות ציצית. שכל שנייה זה מצווה. שהוא עשה בעצמו. אדרבה, אדם בעולם הזה שרוצה לחיות על דעת, לעשות המצוות עוד, להרוויח עוד. זה נראה אדם שכבר היה, כבר לא בר דעה שיכל ללמוד. יכול להיות שזה הדיוק. זה פה הייתה פה תפילה. מה שלא יהיה, בכל זאת, לכאורה אסור להתפלל לאדם שימות צעיר. צריכים לעשות כל מה שביכולתנו להאריך את חייו. יש שאלה, מתי זה נקודת המוות? מתי נחשב האדם על פי התורה כמת? איך אנחנו, אנשים בשר ודם, יודעים מתי הנשמה יוצאת? הרי חודש לפני היא מתחילה לדלוף. היא לא יוצאת ברגע, הנשמה. היא יוצאת כמו גז. גז ממחל יורד כל יום 2%, 2%, עד שאני לא נשפיט, או יש איזו נקודה שכבר מפה הוא כבר לא יכול להדליק יותר. עד לקו הזה עוד הדליק. מפה והלאה כבר לא מדליק, סימן שמת הבן אדם. הנשמה לא יוצאת ברגע, היא יוצאת בהדרגה. אבל אנחנו מתי נדע שאם עכשיו ניתקת אותו מהמכשירים, רצחת אותו או לא? יכול להיות שהוא כבר היה מת. השאלה, מתי נחשב שהבן אדם הזה מוגדר כמת על פי ההלכה? התשובה, אף אחד לא יודע. באף מקום בעולם. לא רבנים, לא כמרים, קל וחומר, לא דוקטורים. אף אחד לא יודע, ואני אסביר מה אני מתכוון. בתורה שלנו כתוב, כל אשר נשמה באפו. כל עוד האדם נושם, בכוחות עצמו הוא חי. הפסיק לנשום, רואים, אין יותר דופן, הוא מת. נגמר הסיפור. בזמן התורה היה קל מאוד לדעת מי חי מי מת. או שהאדם חי, נושם, או שהוא לא נושם. אבל היום בימינו המציאו כל מיני מכשירים שמחיים את האדם. מחזיקים אותו עוד יומיים, שלושה, בחיים. באמת, ללא המכשירים, אם לא מחברים לו מיד את המכשירים, הוא מיד היה מת כבר. זהו, אין לו חיים, אין לו רגש, אין לו כלום. כיוון שחיברו לו עכשיו את החמצן ואת המכשיר ללב וכל הדברים האלה שמחברים, זה לכאורה
משאיר את הלב שלו עובד. מה נחשב מוות? כשהמוח, גזע המוח מת, כמו שקרה לכדורגלן הזה אבי כהן שהיה לו תאונה לפני שנה, שנתיים, שהגזע המוח שלו מת, האם באותו שנייה שגזע המוח שלו מת הוא נחשב כמת בתורה? או כשהלב הפסיק לעבוד, אז זה נחשב המוות. או כשהאדם כבר לא יכול לנשום יותר, אז הוא כבר נחשב מת. מה נפקא מינה? לפני כמה שנים היה מחלוקת ענקית בין חכם עובדיה זצ"ל לבין הרב אלישיב. הרב עובדיה שאלו אותו אם מותר לקחת מאדם שמבחינת התורה הוא כבר מת, רק המכונות מחיות אותו, האם מותר לקחת ממנו איברים להציל חיים של יהודים שעומדים כל רגע למות? זה במילא ימות עוד שעה, שעתיים. אין, יודעים, הרופאים אומרים, המכונה תחיה אותו עד שעה ארבע. אבל עכשיו שעה שתיים, אפשר עכשיו להוציא ממנו ארבעה, חמישה איברים, להציל ארבעה יהודים ממוות. והרב עובדיה פסק שמותר לעשות את זה. והרב אלישיב פסק שזה רצח. תראה מה זה, כי זו שאלה קשה מאוד. כי מפי התורה, הוא אומר הרב עובדיה, מבחינת התורה, האדם הזה כבר עכשיו מת. מחיים אותו בצורה מלאכותית. אם אפשר להציל חיים של יהודים אחרים בזה, פיזרו בכל ירושלים פשקבילים. אתה יודע, יש להם כאלה פליירים, רצח, הפגנות, בלגן היה. יום אחד אני נתתי דרשה בניו יורק, בא לי מושל מדינת ניו יורק. מה זה מושל מדינת ניו יורק? האיש הכי חזק בניו יורק סטייט, לא רק ניו יורק סיטי. 20 מיליון תושבים תחת ידו, הוא חותם על הצ'קים, הוא האיש הכי חזק. ראש העיר תלוי בו, ה-FBI, המשטרה, בניינים, בתי חולים, מכבי אש, כולם תחת ידו, בתי ספר, ארגונים, ההסתדרות, הוא האיש הכי חזק בניו יורק, בכסף. הוא הקונטרולר, זה נקרא השולט. כמו שיוסף היה במצרים, בדיוק אותו דבר. מישהו הביא אותו, הוא יהודי. הביא אותו לדרשה, הוא גם פרופסור להיסטוריה, היה בכיתה של קנדי, הנשיא שנרצח. שניהם היו באותה כיתה. בדרשה הוא התחיל לשאול אותי הרבה קושיות, שאלות, בן אדם חריף, לא סתם, פרופסור להיסטוריה גם. בקיצור, היה ויכוח לא קל, לא קל. בדרך כלל הוויכוחים הם שטויות, האנשים מדברים הרבה שטויות. אבל במקרה שלו, הבן אדם היה חריף. יודע, שואל, מקשה קושיות טובות. זה למשל דוגמה לנשמה יהודית שממש התבזבזה. אם זה היה נכנס לישיבה, וואה, מי יודע איזה גאון הוא היה יוצא. בתור חילוני שחי כמו גוי ונשוי לגויה, הקשה קושיות שאברכי כולל בקושי יודעים להקשות. תאר לך איזה רמה הוא היה יכול להגיע. אז את השכל שהשם נתן לו, נצא לפוליטיקה לצערי הרב. אבל תשמע מה קרה, 45 דקות הוא שואל, אני עונה, הוא שואל, אני עונה, נגמר הוויכוח, בסוף הדרשה אני אומר לו, נו, מיסטר אבסי, מה יש לך להגיד? אומר, נשארו לי עוד קצת ספקות. אמרתי לו, תראה איזה יופי התקדמנו. באת לכאן אתאיסט, תוך שעתיים יש לך קצת ספקות. בוא ניפגש, נגמור את העבודה. אחד על אחד, אני אענה לך על כל הספקות שלך. אומר לי, בוודאי, אני אשמח. אמרתי, אלה פוליטיקאים, אומרים לך מה שאתה רוצה לשמוע. באמת, אחרי 10 ימים, העוזר שלו מטלפן לי, נו, מה עם ההצעה שנתת לו? הוא מעוניין להיפגש. אמרתי, מה, המשיח הגיע כבר. נפגשתי איתו 3 שעות, אחד על אחד. ביום שנפגשתי איתו, פרצה המחלוקת הזאת בין הרב עובדיה לרב אלישיב, ואז התחילו לדבר על זה בכל ירושלים וכו'. ואני סיפרתי לו, היום יש בלגן גדול וזה, יש סוגיה על חיים ומוות, מה נחשב רגע המוות? לא ברור, ממש מתי האדם מוגדר כמת, זה על פית השנייה צריך להיות. שנייה לפני שהוא נחשב מת, ניתקת אותו, שהוצאת לו איזה משהו, אתה רקת אותו בידיים, זה לא צחוק. זה יכול להיות רצח, אפילו שזה לא רצח ולא כוונה וכו', בכל זאת זה רצח. כשאמרתי לו את זה, כמעט הוא התעלף. אומר לי, אני לא מאמין, על זה הרבנים מתווכחים? פתאום קם לתחייה. אמרתי לו, כן, מה? אומר לי, אני שלחתי מכתב לשופט של הבגץ, גם להם יש בגץ. שופט של הסופרים קורט בכל אמריקה, שופט הכי גדול בכל אמריקה. שלחתי לו את
תגדיר בבירור מה נקודת המוות. אי אפשר להשאיר את זה בידי השופטים. פעם אחרים ככה, פעם ככה, אנשים, זה משלם, זה יוצא זכאי. תגדיר מה נקודת המוות, שיהיה מוגדר בחוק. הוא מעליו, הוא שולט בכל הכסף של הבתי משפט. תגדיר או שיהיה לך עסק איתי. השופט הגוי שלח לו מכתב, אני מתחנן אליך, אל תאלץ אותי להיות גד. אלוקים. אתה רוצה שאני... שימו לב, הגוי הזה היה לו קצת יראת שמיים. הוא פחד, אני אכתוב זאת נקודת המוות, ואם אני אתאה, מה יעשה לי בורא עולם? בגללי רוצחים יסתובבו חופשי, ואנשים חפים מפשע ייכנסו למאסר עולם? איך אתה רוצה ממני להגדיר? אז אני אמרתי לו, מה ציפית שהוא יגדיר? גדולי הרבנים בעולם לא יודעים להגדיר. זו סוגיה מאוד מורכבת, כי בזמן התורה כתוב נושם חי, לא נושם מת. היום העולם השתנה לגמרי, המציאו מכשירים, המציאו כל מיני זריקות. זה סוגיה מאוד מאוד קשה, אולי הכי קשה שיש, הכי קשה שיש. לא רק זה, יש גם לפעמים בבתי חולים כמה מכשירים, ואין להם מספיק מכשירים. עכשיו אם מביאים אדם חדש, האם מותר לנתק את זה שיודעים עוד 5 דקות הוא ימות ויחברו את זה לאדם החדש? כי אם לא, האדם החדש עד שנתפנה זה הוא גם ימות, אבל אם נחבר אותו הוא יחיה 3 ימים. האם מותר לקצר 5 דקות לראשון כדי לתת 3 ימים לשני? 0.000 שנייה אסור לנתק לפני. אז אתם מבינים, יש כל מיני שאלות. בכל מקרה, לפני שנסיים, ככה, תשמעו טוב. הגמרא אומרת, באבות רשעים רינה, דוד המלך כתב, באבות רשעים רינה. כשהרשעים עובדים מן העולם, צריך לעשות מסיבה. פעם הרב עובדיה דיבר על איזה שמאלנית אחת, אמר, ביום שהיא תמות, צריך לעשות משתה. אז השמאלנים כעסו מאוד. אז יום אחד, היה איזה אחד חרדי בכנסת, הוא דיבר משהו, והיא פתאום קמה המרשעת הזאת, ואמרה לו, אם אני הייתי אשתך, אני הייתי שמה לך בבוקר רעל בתה. אז הוא ענה לה, אם אני הייתי בעלך, הייתי שותה את התה הזה מהר. עדיף למות מאשר להיות נשוי לאחד כמוך. אז באמת, מצד אחד קוראים לאחיו רשע, באבות רשעים, רינה זה אחיו, מצד שני אומרים שהוא בינוני. אלא נראה ליישב, שבאמת אחיו נחשב לרשע. אלא שבעולם הזה, כל זמן שחי, נתנו לו לחיות כי אולי יחזור בתשובה והתייחסו אליו כבינוני, בגלל החזקת התורה שלו. אבל כאשר מת ולא עשה תשובה, כבר נחשב לרשע. בסופו של דבר, בסוף, מפורש, באבות רשעים רינה. יש לפעמים אצלנו יפי נפש. יפי נפש. שנגיד הצבא הרג איזה מחבל או משהו, כואב להם הלב. יוצאים, מפגינים, מדברים, כותבים. חליל היה מתוק. חליל היה מתוק. חבל עליו. אבל שנפטר איזה יהודי, לא מזיז להם בכלל. שום דבר. רגע, אבל לפחות, לכל הפחות, תצטער גם על היהודי. אתה לא מצטער, אתה מצטער על המחבל. אבל למה על היהודי אתה לא מצטער? מה רואים מכאן? מה שהזוהר אמר. שלפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. שומעים? לא פשוט. שאלה אחרונה, ואני אתן זמן פה לשאלות בכל נושא. האם כאשר אחיו נתן צדקה לתלמידי חכמים זה משום שידע מה הערך של תלמיד חכם, או שסתם נתן תמיכה לתלמידי חכמים, כמו שלפעמים יש גם איזה גזבר שנותן כסף לישיבות, אבל הוא אין לו שום כבוד לישיבות ולא לחכמים? תשובה, מה ענה רב שטיינמן? לא יודע. מצווה גם לפעמים להגיד לא יודע, לא להמציא סתם משהו. אפשר תמיד לעבוד על העמי הרצות ולהמציא להם תשובה יפה. אבל איפה האמת? צריך להודות על האמת. לא יודע, לא בטוח. אולי נראה לי ככה, לא בטוח.
אמר לא יודע, אבל מה זה, אבל זה לא משנה, שהרי כתוב בגמרא בפסחים, ומתוך שלא לשמע יבוא לשמע. אם אתה מתחיל לתת לתלמיד חכם, לא בדיוק בגלל שאתה מעריך אותו כתלמיד חכם, אולי ריחמת עליו, ראית שלא מה לאכול, כאב לך הלב, זה לא ממש בגלל שאתה מעריך את התורה שלו. גם אם הוא לא, הוא היה לומד באוניברסיטה, גם היית נותן לו. זה לאו דווקא בגלל התורה. שומעים? אבל מתוך שלא לשמע, יזכו אותו גם לבוא לשמע. אם אחיו היה נותן פי שתיים תמיכה לצדקה, אומרים שמה שנתן עשה אותו בינוני, נגיד שנתן מיליון דולר, אם הכפיל את זה לשתי מיליון, הוא היה נהפך לצדיק או שעדיין היה נשאר בינוני? האם הסיבה שהוא בינוני זה רק בגלל שנתן מיליון? מה שהיה נותן שני מיליון, אז הוא כבר היה נהפך לצדיק גמור, או שגם היה נותן 100 מיליון, היה נשאר בינוני? אז מה, אם נותנים קצת ונותנים הרבה, זה אותו דבר? יכול להיות שאם היה נותן יותר סכום, זה היה יותר מבחין לשמה, זה היה יותר מרגיל אותו לתת יותר נתינות, יותר מעשים, זה יותר קרב אותו ללשמה, כי מתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. ואז הוא יותר מתחבר לזה. התשובה... התשובה לא. למה? כי יש לו אבון של עבודה זרה. ואפשר גם להוסיף על זה חילול שבת, שתמיד הם הולכים ביחד בפוסקים. חלל שבת בפרסיה ועובד כוכבים ומזלות, הרי הם כגויים לכל דבר. ואז אותה רשימה שמדברים על העובד עבודה זרה, היא נוגעת גם למחלל שבת, ויש איזה מקום או שניים שהמחלל שבת יותר חמור מעובד עבודה זרה. למשל, אם ברוסלי, זוכרים את ברוסלי? ברוסלי נולדה לו בת, ועכשיו הוא בא לבית המקדש והוא אומר לכהן, הרב כהן, נולדה לי בת ואני מקריב עכשיו לכל הגאדס, האלוהים של אלה ושל אלה ושל אלה וכו', ואני רוצה גם להביא קורבן להודות לאל שלכם. מקבלים ממנו את הקורבן, אבל אם בא מחלל שבת, אסור, הרמב״ם כותב, אסור לקבל מן המשומד הזה את הקורבן. משמע שאפילו דנים אותו יותר חמור מעובד על עובד כוכבים. לכן כל מי שכאן, שעדיין מתלבט עם לשמור שבת, חייב עוד הלילה, לא מחר, הלילה, כשהברזל חם, עוד הלילה לראות את הסרט שלי על שבת של חצי שעה, שכבר אלפים פה התחיל לשמור שבת מהסרט הזה. חייבים, תורה ומדע זה סמינר שלם, על שבת. מי שיש לו ספקות, אם יש בורא לעולם, ואם התורה היא מן השמיים, אני לא מאמין, כי הוא לא היה בא לשבת כאן עכשיו. אבל אם עדיין יש לך כאלה ספקות, אז תתחיל בתורה ומדע, זה קץ. אבל מי שכבר מבין, יש קדוש ברוך הוא, ויש השגחה, והתורה היא 100% אמת, והמשנה זה גם כן מהר סיני, וכל דברי רבותינו וכו', אז הוא לא צריך עוד פעם הוכחות, לקפוץ ישר לעיקר. מה זה שמירת שבת? מה זה שבת? צריכים לדעת את זה. הגמרא אומרת בפסחים, מי שעושה פרקמטיה לתלמידי חכמים זוכה להיות בין העולם הבא. מה השיעור של כסף שצריך לתת? אחד שנותן לו 100 דולר בחודש, מה יזכה לעולם הבא? מרוויח 100 מיליון, נותן לו 1,000 דולר. אז על זה מגיע לעולם הבא? או שצריך להיות משהו, סכום אדיר שיכאב. כל פעם שרושם את הצ'ק בוכה. פעם הייתי באיזה מקום, אז הייתה איזו אישה שגרה בווילה של איזה 3-4 מיליון דולר על המים בלונג איילנד. היא אמרה לי, אני צריכה לדבר איתך על הבן ועל הבת שלי לפני הדרשה. אמרתי, אין בעיה, תחכי בחוץ שאני אגיע, נדבר כמה דקות. אמרה, לא, לא, אני לא רוצה לדבר ליד הקהילה, אני רוצה לדבר בפרטיות. אז אמרתי לה, טוב, איפה מה? זה לא בית כנסת שלי, מה הפרטיות. אז אמרה, יש שם בבנק חנייה, חצי בלוק ליד יש בנק, יש שם חנייה. תבוא לחנייה לדבר, לא ליד האנשים. בסדר, הלכתי לשם. היא דיברה איתי על הבן שלה, מה עושה, על הבת שלה, היא רוצה לעלות לארץ, סיפורים, כל מיני שאלות. אומרת, אני רוצה לרשום צ'ק לדיסקים, 54 דולר. וכזאת התפעלות. שומעים? אמרתי לה, תזכי למצוות, תודה רבה. תוך כדי השיחה, אכפת לך אם רק היום אני ארשום 36, אתה רואה את הכאב על הפנים שלה. אפשר לך שאני רק ארשום 36, אמרתי, בסדר, תודה רבה. איך שגמרנו כבר וקיבלה את כל התשובות,
היום זה יהיה רק 18, ושרשמה את ה-18 דולר, ראית שהיא מתאפקת לא לפקוט. יש גם כאלה. אז אחת שנתן 18 דולר לתלמיד חכם, אז בזכות זה יהיה לו עולם הבא, בוא נהיה מציאותיים. מדובר על אחת שגרה בבית של 3-4 מיליון דולר. איזה מחלה, עזוב, יכול. מי שאין לו פטור. מי שאין לו פטור, מה שלא? הנוס רחמן הפט. שומעים? אני מסיים פה, ואני אתן זמן לשאלות. מה השיעור? תשובה לא מספיק איזה פרוטה פה ושם, כן, ודאי. אלא בעינן שיעור של פרקמטיה. צריך סכום רציני, מכובד, משכורת חודשית, מכובדת. כן? או אחד שמסיע את ביתו לתלמיד חכם. כן? מוכח מזה שהגמרא אומרת על איוב שהיה ותרן בממונו. שהיה נדיב. משום שנתן פרוטה לעניים, משמע זה מספיק פרוטה. קושייה על מה שהוא ענה. אבל לא מספיק פרוטה. עונה הרב, איוב נתן לכל עני פרוטה. שזה היה הרבה, אלפים של אנשים. דולר, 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 דולר. הרבי מלובביץ' חילק רק דולר לכל אדם. רק דולר. אבל למיליונים. אבל כבר אם תספור כמה קיבלו ממנו את הדולר, היית קונה 20 בתי כנסת כאלה פה. הדולר הזה עשה עוד הרבה דולרים. הדולר הזה גם... אני זכיתי לקבל ממנו מטבע מכסף. לא יודע מה רצה, מה ראה בי באותו זמן. הלך, הביא לי מטבע מכסף, נתן לי אותו. יש לי אותו עד היום. החבדניקים מציעים עליו 3,000 דולר. זה כי זה היה נדיר, זה לא... גם על הדולרים דרך אגב מציעים, יש שוק על זה. משלמים על זה מאות דולרים, על הדולר הזה. איזה יופי להכפיל את הכסף. אתה בא לצדיק גדול, לוקח ממנו מזה דולר, מזה דולר, אומר לו תחתום על זה כבוד הרב, תחתום לי איזה שתי ברכה. שם את זה 30 שנה בכספת, שנפטר אותו צדיק, אתה מוציא את זה לשוק, אלפים ישלמו לך על זה. יש איזה אחד כוכב, שחקן ספורטאי גדול, מאוד מפורסם, כל העולם. הוא מקשיב לי יום יום ומתכתב איתי יום יום. אז אחד מהילדים בשכונה, הילדים לצערנו הרב אוהבים ספורט יותר מדי, אפילו הדתיים, שמע ככה, סיפר לילדים בישיבה, 13 בישיבה כבר כל אחד הלך קנה את הכרטיס של הספורטאי הזה עם התמונה שלו, הביאו לי שבזמן שאני עומד להיפגש איתו, שיחתום להם על כל הכרטיסים. שימו לב, אלה כבר עושים חשבון. אז אני אומר לו, מה הם צריכים עכשיו את הקשקוש על הכרטיס? אומרים, יום אחד זה יהיה שווה און. ילדים, אפילו לא בתיכון. כיתה ו'. שומעים? איך הם כבר רואים את הנולד? איזה הוא החכם? הרואה את הנולד. תדעו דבר אחד, אמרנו לסיום, אבל אני אוסיף עוד דבר אחד של שתי דקות. הרבה חושבים, אני אכתב ויום אחד אני אשוב. אני אומר אכתב ואשוב, שמעתם כבר, אין מספיקים בידו. אבל יש כאלה אומרים, אני מוכן לקחת את הסיכון. אני לא רוצה בגיל 20 להיות חרדי. בגיל 60 אני מוכן, אחרי שאני כבר אחתן את הילדים, הוא כבר דואג, הוא כבר בטוח שיהיה לו אישה וילדים, ויחתן את כולם, ויגיע לגיל 60, תראו כבר כמה הבטחות יש לו בכיס. אבל כשאני אגיע לגיל 60, אני אחזור בתשובה מלאה, כי אני יודע את האמת כבר היום. אבל אומרים לו, אבל כתוב שאנשים כמוך דווקא שנמנע מהם לחזור בתשובה, סוגרים בפניו את דלתות התשובה, כמו שהרמב"ם אומר. מה הוא אומר? והערב ההוא שהיה שחקן קולנוע, הוא יותר, אני יותר גרוע ממנו, איך שהוא היה, לא, אז בפניו לא סגרו, אני שמח שגם בפניי לא יסגרו. מוכן לקחת את הסיכון, מה נענה לאחד כזה? אבל הוא לא ידע את האמת, אם הוא לא ידע את האמת, אבל זה שחזר בתשובה הוא לא ידע את האמת. הוא נקרא... כאילו לא, הוא אמר את האמת, אני רוצה אותה. אז יש אחרים שכן ידעו את האמת, ולקח להם 20 שנה כן לחזור. גם יש כאלה. אתה צודק, במקרה שלו אתה צודק. כן. אז זה העניין, שהוא אומר אני מוכן לקחת את הסיכון מבחינה הסתברותית, מבחינה סטטיסטית. רוב האנשים עוברים את גיל 60, בגדול, לפחות 90%, לא? אבל אומר התנא... אז הוא מוכן ללכת על ה-90%. עוד הרב, אומר התנא באבות, שוב יום אחד לפני מיתתך, וכותב רבי עובדיה ברטנורה, למה יום אחד, שכל אחד יחשוב שזה היום האחרון שלו, ואז הוא יתייחס לקדוש ברוך הוא. בצורה המשובחת ביותר. כל זה אמת, וידוע, ונגיד לו את זה, וזה לא ישכנע אותו. הוא אומר, אני לא אחזור גיל 20.
אני מוכן לקחת את הסיכון. אני אגיע לגיל 60, אני אחזור בתשובה. אם הוא עקשן ככה, גם טוב. מה נענה לו? נענה על כל החיים שלו. הוא מידת הרחמים, זה מי מידת. מה נענה לו? אני לא מה שחרוץ. מידת הרחמים הוא. אמר לו שמענה על כל החיים שלו. אני אגיד לך מה נענה לו. הוא מתחיל להתקרב, רגע, מכילה. מה אמרת? תחזור. מה אמרת? קודם כל, ה-40 שנה האלה של המצוות, אתה מפסיד אותה, זה לא יחזור אליך. זה דבר ראשון. אבל הרב אומרים, אם הוא עושה תשובה, הוא יקבל את הקטעים שלו למצוות. זה תשובה מאהבה, וזה אחד בדור עושה. בודדים. לא נגזים, אבל ממש ממש בודדים. ממש בודדים. תשובה רק מאהבה, זה נדיר. אבל שוב ימי בחרות, יש הבדל בין התשובה שאתה עושה עכשיו לתשובה שאתה עושה עוד 20 שנה, בגיל 60. שוב ימי בחרות, שוב ימי בחרותך. כל הדברים שאתם אומרים, אתם צודקים. אבל הוא נעול, לא רוצה עכשיו לעזוב את הגויה שלו, ואת הביזנס שפתוח בשבת, ועכשיו הוא שחקן מפורסם. לא יעזור לו בגיל 60. הנה, כן. 40 שנה, גם אם הוא יחזור בגיל 60, ויבטיחו לו שכן, כן יסייעו בעדו לחזור בגיל 60. גם הוא מפסיד 40 שנה. שהוא לא עשה מצוות, ו-40 שנה שהוא יכול לעשות מצוות. את כל השכר הזה אתה מפסיד, רק בגלל שאתה תגיד, גם אם יסייעו לך עדיין, אתה מפסיד את כל השכר. זה אמר לו, אותו אפלוני שם אמר שהוא מפסיד 40 שנה האלה. מפסיד, זה לא יחזור. 40 שנה של עבירות, צריך לתת על זה את הדין. לא, אז תשובה מוחקת העבירות. הוא סומך על התשובה, שהוא יעשה תשובה אמיתית, ייכנס לכולל. מה יצחר מצווה מצווה עבירה? עוד פעם, אתם עונים את אותן תשובות. הוא אומר, אני יודע שאני מסתכן, אני יודע שאני יכול לאכול אותה בגדול, אני יודע שיש סיכוי שאני לא אזכה, אני מוכן להמר על ה5% האלה, אני הולך עם ה95% שאני כן אחיה, וכן אזכה, כן. תגיד, אני אשאל לך שאלה. מה שכתוב מחטיא רבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. או האומר אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה הכוונה? שהוא לא יזכה לחזור בתשובה? שלא יעזרו לו לחזור בתשובה? או שזה פשט אחר? מה אתה אומר? מה? כל הרשעים מתכננים את זה מלכתחילה, מה השאלה? רגע. אם ככה, הוא יקשה לך מאותו שחקן מפורסם, מאותו זמר מפורסם שהיה מחטיא רבים, מכל מיני אחרים שלא חסר בדורנו, מחטיא רבים גדולים מאוד בגיל מבוגר יחסית, שחזרו בתשובה ונהיו צדיקים גמורים, תלמידי חכמים רבנים מזכי רבים. אז ברגע שאני אומר, אין מספיקים, ויש 20 כאלה בעולם שכן הספיקו בידם, איבדתי את כל הכוח של הדברים. יודע את האמת, הוא צריך לחזור. איך שהוא מגלה את האמת, אז הוא צריך לחזור בתשובה. אם הוא אומר אני יודע את האמת ולא חוזר בתשובה, זה כאילו לא אמת אמיתית שמשהו יודע. בסדר, אבל גם מה שאתה אומר, אמרנו לו כבר, ועדיין זה לא משכנע אותו. כן. אם יש לו 5% או 10% נו. כל התשובה שלו לא תספיק בשביל כל החטאים שהוא עשה ב-60 שנה. ראיתם בסוף כולכם תלמידי חכמים, למדנים, בסוף בער אחר, לא, זה לא היה בשיעור אתמול. בשנייה נתנה לכם את התשובה. מה הכוונה אם מספיקים בידו? בטח שהשם רוצה כל אחד שיחזור בתשובה גם בגיל 700. מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. בסופו של דבר השם רוצה שיחזור בתשובה. נכון, אולי לא פחות ציית, אבל רוצה שיחזור, ועובדה שמחטיאה רבים גדולים, וכאלה שכבר מגיל 20 ידעו את האמת, וכאלה שהיו חרדים גמורים, וירדו ונהיו חילונים, וחזרו להיות חרדים בגיל זקנה, גם חזרו בתשובה. אז אתה רואה שכן השם מקבל. אלא כמו שאמרה הגברת, מה, אפילו שיחזור בתשובה בגיל 60, ועכשיו הוא מתחיל לשמור מצוות. שמים את המצוות שלו על המשקל, אבל יש לו ים של עבירות בצד השני. בסופו של דבר, מי נחשב צדיק ומי נחשב רשע? מי שרובו מצוות על הצד של הצדיק, מי שרובו עבירות. זה עכשיו יחיה 10-15 שנה, אבל יש לו כנגד 40 שנה של עבירות במזיד. מילא לא ידע את האמת, אז הכל היה שוגג, אז יש לו סיכוי.
אבל עכשיו שהוא מצהיר בגיל 20, הכל אני יודע, הכל אמת, אבל אני בגיל 60 יחזור 40 שנה כל שנייה מזיד. ואם הוא מחדיע רבים, וואה, מיליארדים כל חודש הוא נכנס לחשבון. עכשיו חזר בתשובה, עשה מצווה, בירך התפוח אחד, לולב שתיים, תפילין שלוש, תלית ארבע, ברכת המזון עוד אחד. לך יחפר עכשיו על 100 מיליארד עבירות, 100 מיליארד עבירות, זה בדיוק מה שקרה לתרח. תרח היה מחטיא רבים, נותן להם עבודה זרה שזה נגד חוקי הגויים, נגד של המצוות של בני נוח. ותרח בסוף ימיו חזר בתשובה בשביל הכבוד של אברהם אבינו והתגלגל באיוב. כל הצרות שאיוב קיבל זה על זה שהחטיא את הרבים בגלגול הקודם. ככה גלגלו משמיים. לא הספיק! לא הספיק לו! התשובה שעשה בסוף ימיו, הוא היה צריך לחזור לכאן ולסבול איסורים שאף אחד בהיסטוריה לא סבל, כדי לחפר על החטאת הרבים. זה מה שצריכים להגיד לאותו אחד. טוב, אני פותח עכשיו כמה דקות של שאלות בכל נושא שהוא. נתחיל בך, נו. הרי מנשה ידע את הרבים. נו. ידע את הרבים. מתי הוא חזר מתשובה? מתי קיבל עוד מלכות שמיים? מחלו לו לכות. נכון? יש לנו את אותו אחד שגם כן צעק לשם, צעק לפה, צעק לפה, בסוף הכניס בראשו ברכב, צעק, חזר בתשובה, עולם הבא יש. קודם כל על מנשה כתוב שאין לו חלק לעולם הבא. זה מחלוקת. וגם תדע עוד משהו, שמנשה לא כתוב עליו בירמיהו, בנביאים שחיו בזמנו, אף אחד לא כתב שהוא חזר בתשובה. איפה אנחנו לומדים את זה? בדברי הימים. אתה יודע למה? כל עוד הפסלים שהוא העמיד היו בארץ, לא לימדו עליו זכות. רק אחרי הרבה דורות. יכול להיות גם שהוא ניצל בזכות אביו גם, שהיה אחד מהגדולים ביותר שחיו אי פעם. זה שיצא בת קול, שעשה את כל העבירות בסדום, יצא בת קול, אמרה, יש לו בת קול, שכניס לראשו ברכב. יש, ברוך השם, בלי סוף קושיות. כל קושיה תיקח רבע, שאל תרץ, כן? תשובה מפחד היא תשובה אמיתית. היא לא תשובה בדרגה גבוהה, אבל היא תשובה אמיתית, אם לא עושים עבירות יותר. עוד פעם, חביבי, גם תשובה מפחד נחשבת. עדיף תשובה מפחד ומאהבה. אבל אם אדם אין לו אהבה משום מה, אז לפחות הוא מפסיק לעשות עבירות ועושה מצוות. אז אדרבה, יש לו גם מעלה שאין אצל השני. אדם שמאוהב בהשם הוא נהנה לעשות מצוות, כי יש לו יחסים טובים עם השם, הוא אוהב אותו. אבל אדם שעושה את זה בחוסר חשק רק בגלל שאין ברירה, עד גם פה צריכים לתת לו איזה קו זכות פה, שלמרות שהוא אין לו אהבה הוא עדיין עושה. לא לדבר בבקשה. אנחנו הבאנו לכם פה דיסקים, כי אני רואה שחלק יוצאים. הבאנו לכם פה הרבה דיסקים, נא לחלק, מותר לקחת ולחלק גם, שזה אנחנו מביאים הרבה, כן. מותר לקחת ולחלק לכל מי שמכירים, שיודעים שהוא לא בא לדרשות, לתת לו שיתחזק, כן. נו, בקול רם, אני לא שומע. כולם מתחילים בפחד ולפעמים זוכים גם להגיע לאהבה. הפחד זה ב-99.9% המוטיב המרכזי בחזרה בתשובה. יש לי הרבה מה להפסיד, השם לא אוהב אותי, תראה מה אני עושה, אני כפוי טובה, כל זה זה פחד. הבנת? לחזור מאהבה זה רק עבור מה שהשם עשה בשבילי. אפילו לא היה עונשים, אפילו השם לא אכפת לו מה אני עושה. אני רק חוזר בתשובה בגלל שהשם עשה למעני כל כך, הוא כזה גדול וכזה קדוש, ואני יודע מה הוא מעוניין, זה נקרא לחזור מאהבה. רוב האנשים עושים תשובה משיקולים אישיים. מה אני אפסיד מזה? מה יהיה הסוף שלי? זה לא בושה, זה אומנם פחות, אבל בדור הזה זה כבוד גדול. תאמין לי שמי שמפחד מהשם, ייתנו לו פרס נובל לתשובה. כן? לא לדבר שם. דרך ארץ קדמה לתורה. לא להפריע לדרשה בבקשה, חבר. רגע, אתה שאלת כבר, מישהו שלא שאל. לא, אני לא שאלתי, הרב לא שאלתי. אתה תירצת, כן, סליחה.
כן, כן. כן? מה עם כל החילונים? כן? חילונים אפשר לחלק אותם לשתי קטגוריות. אלה שיודעים את האמת, גדלו בבית מסורתי, דתי, חרדי, או יש להם משפחה של חרדים, בני דודים, הדוד של הוריו, הסבא של הוריו. רגע. חילונים שנכנסים ביוטיוב ושומעים את הרב פלוני ואת הרב אלמוני, ורואים ושמעו איזה דיסק פה ושם, אבל עדיין הם חילונים, זה סוג אחד. אלה יקבלו את העונש במלוא חומרת הדין. ויש חילונים שבכלל, בכלל לא נפגשו בתורה אפילו שעה בחיים, אין להם בכלל מושג למה הם חיים, מבחינתם הם בעלי חיים לכל דבר, ככה הם מסתכלים על עצמם, אני בעל חיים, אין הבדל ביני לבין הכלב, אין הבדל ביני לבין הקוף, ככה הם חיים, אין הבדל ביני לבין הגויים, העולם שלהם הוא עולם של דמיונות וכל מיני דברים ורדיפת ממון, הם בכלל לא מאמינים שיש לעולם בורא, אלה שלא היה להם כלים, דנים אותם כמו גויים, ישאלו אותם שאלות שמחויבות בשכל אנושי. למה אנסת? לא ידעתי שאסור. למי אתה מספר סיפורים? כל מטומטם יודע שזה דבר חמור. למה רצחת? לא ידעתי שאסור. יש מישהו שלא יודע שאסור? למה גנבת? לא ידעתי שאסור. למי אתה מספר סיפורים? אפילו החילונים הכי אתאיסטים יודעים שאסור לגנוב. למה היית מלוכלך ומקלל ומשפיל אנשים? לא ידעתי שזה אסור. זה לא יודע, זה נימוסים, איך לא ידעת את זה? זה גם הגויים באוניברסיטה לומדים. זה גם בכנסיות מלמדים, להיות להתנהג כמו בן אדם. אז מה זה? אז ממילא כבר יש להם תיק כבד מאוד על מה שהם עושים. אתה יודע, אני, הרבה פעמים חילונים אומרים לי, אני לא מאמין בגמרא. גמרא זה אנשים. אני מאמין בתורה, מה שכתוב בתורה אני שומר. ואז איך אני מתקיל אותם בשנייה? אני אומר להם, אתה שומר שבת? אומר, מה שכתוב בתורה כן, אבל מה שהרבנים המציאו מוקצה וזה, זה לא בשבילי. ואז אני אומר לו, כתוב בתורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אתה מדליק אש בשבת? לפעמים אומר כן. אני אומר, אז אתה שקרן, הנה, כתוב את זה מפורש, בלי רבנים. זה כתוב בתורה. אם היית אומר לי לא, לפחות הייתי יודע שיש בך מידת אמת. אבל אתה שקר. אבל יש כאלה תתפלא שאומרים, אני לא מדליק אש בשבת. אז אני עובר לשלב ב', לכל דבר מכינים תשובה מראש. דע מה תשיב לאפיקורס, לא? אתה לא יכול בתוך כדי הוויכוח להתעקע. אז אני שואל אותה, אתה נוסע באוטו? אומר, אוטו כן. אמרתי לו, אוטו, אם תדליק אש כל שעה, כל החיים שלך, זה לא כמו הנאה אחת של אוטו. אתה יודע כמה אש יש בתוך המנוע? לחיצת גז אחת, אתה יודע כמה אש נדלק בתוך המנוע? אתה צודק. נגמר הוויכוח. גמראות יש לי דרשות שלמות על זה. מה יש לגמרא? מה מהר סיני? מה לא מהר סיני? מה בא ביוונים? מה זה סתם סיפור היסטורי? השאלה שלך נשאלה אין סוף פעמים על ידי גדולי ההיסטוריה. איך זה שבסופו של דבר רק מעטים, הרי כתוב שהגן עדן נברא ביוט, שבודדים זוכים אליו. אני מרגיש כמו במשחק של ביתר פה, מה הולך פה? ביציאה שם, שמע טוב, בודדים זוכים לו, אבל אף על פי כן אתה רואה שזה המציאות. שווה היה לקדוש ברוך הוא שעשרה או 20% יזכו כדי להקיים את כל העולם. ומה הראיה? במצרים 80% נכחדו על חוסר אמונה. לא היה עוד מצוות. היה רק אמונה בהשם, זהו. לא האמינו בהשם, מתו במכת חושך. איזה מין גאולה זאת, תגיד לי אתה. שהבנים של הקדוש ברוך הוא 20% יצאו ו80% מתו עם הגויים במכת חושך ונקברו במצרים. איזה מין גאולה זאת? שאלה, יש נשיקות שנכלות מן העולם? ודאי, מה ש... נכלות, זהו, אין אותם, הן נתקלות. נכון. והם לא נכנסים לגיהנם. בשלב הסופי, יש. מה זה מה שאתה רוצה?
אני אסביר לך איך זה עובד. טוב, זה דרשות, כל אחד זה דרשה בפני עצמה, אני אנסה על קצה המזלג. יש כמה מדרגות. כשאדם נפטר, יש לו יום הדין של החיים. יש יום הדין כל ראש השנה שחיים. ביום הפטירה יש יום הדין על כל החיים. מחליטים, או שנכנס למדרגה מסוימת בגן עדן, ושם הוא יהיה התחיית המתים, שם הוא נשאר. או שמחזירים אותו בגלגול של אדם רגיל עם בחירה, שרוצים לתת לו עוד הזדמנות לתקן. או שמחזירים אותו בגלגול של אוטיסט, דאון סינדרום, כל מיני דברים כאלה, משותק שלא יכול לזוז, פגוע מוח, או מחזירים אותו ככה שיקבל את עונשו בעולם הזה, או שמחזירים אותו בחי, צומח, דומם, הבנת? שבעלי חיים, או צומח, עצים, פירות וכו'. או שמחזירים אותו בכף הקלע, מכניסים אותו בכף הקלע, ואין לו רגע מנוחה, וזה לפני כניסה לגיהנום, אחר כך נכנסים לגיהנום. או שמכניסים אותו בשבעה מדורי גיהנום, הכל לפי החטאים, מדור ראשון, שני, שלישי, כל מדור מתמחה בניקוי על סוג אחר של כתמים. גילוי עריות, מדור שישי, חילול שבת, זרע לבטלה וחילול השם, מדור שביעי. יש מדורים, ויש למדורים האלה שמות וכולם מוזכרים ברמז ותהילים. בור, תתייבן, שאול, כל תחתית הארץ, כל זה, זה פסוקים מתהילים. ויש על זה מסכת שלמה בראשית חוכמה, שאספו את כל דברי רבותינו בעניין. אז תשמע טוב, אז מי שהולך לגיהנום ומתנקה שם, אחרי הגיהנום יש שתי אפשרויות. או שמשם הוא עובר לגן עדן אם יש לו הרבה מצוות וזכויות, ואז הוא גמר עם העולם הזה עד תחיית המתים. או שהגיהנום רק עזר לנקות אותו קצת, וצריכים להחזיר אותו לעולם הזה, כיוון שיש לו גזל, ויש עבירות שאי אפשר לתקן אותם בגיהנום. אז מחזירים אותו עכשיו עוד פעם בגלגול. היה בגיהנום, ועכשיו הוציאו אותו משם, ומחזירים אותו עוד פעם לעולם הזה. וביום שיבוא משיח, ויהיה גוג ומגוג, וכל מה שהולך להיות בעולם, אז תהיה בסוף תחיית המתים של חוץ לארץ ושל ארץ ישראל, והמתים יחזרו לעולם הזה. אז נשאלת השאלה, מה אשמים המתים שהם צריכים לחזור לעולם הזה? זה לא טוב, זה ירידה, זה לא עלייה. הרי אנחנו מעדיפים להיות בגן עדן בלי גוף. מה עכשיו מחזירים אותם לתוך גוף? התשובה, מחזירים אותם לגוף במדרגת אדם הראשון לפני החטא, של מדרגה גבוהה מאוד. אין יצר הרע, אין קינה, אין כבוד, אין עייפות החומר, אין עצלות, אין כלום, אין, רק אתה רוצה ללמוד תורה בלי שום מכשול. אין כזה דבר לנקר, אין בעיות בזיכרון, אין בעיות בריכוז, אין קשיי הבנה, אין כלום. אתה לא צריך להזיע, אין בעיות של פרנסה, אין מחלות, אין שום בעיה בעולם, אין ערבים בעולם, אין שונאי ישראל, העולם מתנקה. ואתה עכשיו בגוף מזוכח כמו אדם הראשון לפני שפגם. אז זה מדרגה גבוהה מאוד. לכמה זמן? לאלף שנה. האלף השביעי. ובסוף ייגמר העולם הזה לגמרי, ואז יש את המדרגה הסופית, שזה מה שאנחנו קוראים עולם הבא, עולם הנצח, עולם הנשמות. זהו. וזה המדרגה הסופית. ואחרי זה כבר אין יותר, לא קדיש ולא כלום. כל אחד יקבל לפי החשבונות של כל הגלגולים שלו. זה המדרגה הסופית. ועכשיו יש מחלוקות בחכמים מה יהיה עם החילונים. אלה שזכו לחיי עולם, יש הרמב"ם אומר, אלה לחיי עולם, אלה לדיראון עולם. מה יהיה איתם? הם יקבלו עונש לנצח נצחים, כי יש מקורות למשל שכתוב, ונידונים שם לעד ולעולמי עולמים. יש מאמרים בחז"ל ובפוסקים שאומרים מפורש על פי פסוקים, על פי דברי הנביאים, שאותם רשעים ידונו אותם לנצח נצחים של סבל. יש דעה כזו, אבל יש דעה אחרת שבסוף סוף כתוב ולא יידח ממנו נידח, שבסופו של דבר המסקנה הסופית שהשם רוצה שכן כל בניו יהיה להם חלק לעולם הבא הסופי, העולם הסופי. אז איך באמת, כמו שאתה אומר, 30%, 40%, 70%, אנחנו לא יודעים מה יהיה בסוף של כל הגלגולים, אבל חלק ניכר מבניו של השם ייגזר עליהם או להיות מושמדים, או שהשם ישמיט את הנשמות האלה והם לא ייכנסו לעולם התענוג הגדול הנצחי, או שחלילה ישלמו להם לנצח נצחים. בכל מקרה, הם לא יזכו לעולם הזה שהשם רוצה שהצדיקים יזכו אליו. אז יש כאלה דעות, אמנם אני ראיתי ממה שיינתי במשך הרבה שנים, זה דעות מיעוט. רוב הדעות זה
שמי שחטא אחרי כל הצ'אנסים, בסוף יידון לעולם. נידון לעולם ולעולמי עולמי. כן, אבל יש גם כאלה שאומרים שאחרי כל הדינים וכל העונשים הנוראים, בסוף הקדוש ברוך הוא יגמור את העונש, יקצוב אותו ויתן להם חנינה ויתן להם כן חלק. וזה הפירוש של הפסוק, לא יידח ממנו נידח, שבסוף לא נפסיד אף נשמה בסוף. אבל אני שואל אותך, עכשיו אם אני מציע לך $1,000,000 בתנאי שתהיה 6 שנים באושוויץ קודם, אתה מוכן? מישהו מוכן לעבור יום אחד באושוויץ ושתקבל $100,000,000? 10 שניות לא. אף אחד לא יכול. אז החילוני הזה יעבור את כל הסבל שלו, ויעבור ויעבור, ובסוף ייתנו לו חלק לעולם. נגיד שכן, לפי הדעה הזאת. אבל עד שיגיע לשם את המעיים שלו יעשו קבב. הבנת? וזה צריך להזהיר אותם לפני שיהיה מאוחר, כן. שאלה שנשאלתי, אני לא יודעת אם יכול להשיב, אנחנו יודעים שיש חזקה עד 3 גלגולים. השאלה שנשאלת, אני לא יודעת אם היה לא טוב. אם תינוק שהוא היה בבטן אמו, הוא לא יצא לגלולת גירעון, הוא נפטר בבטן. האם זה נספר לו הגלגול הזה או שלא? אם הכניסו נשמה בתוך גוף והיא נפלה, זה כבר נחשב גלגול. לא יצא, זה נחשב נפל. נחשב לא? בטח נחשב. כי במה? בשביל מה הכניסו אותו? הביאו אותו על מנת שיעשו לו את זה, שיפול, שנקרא נפל. אבל אני אגיד לך משהו, לגבי השלושה... מה? אפילו אם אתה הורג אותו בבאי אמו, זה נחשב רצח? יש לנו משהו כלל שאומר ב-40. נכון, הנשמה הסופית שמחיה אותו נכנסת ביום ה-40. נכון? אבל עדיין לפני זה אסור לרצוח אותו, הפלה זה רצח. לא. כן. נחשב לו כגלגול או שלא? נחשב לו כגלגול. אפילו רק ביום ה-41 כבר נחשב לו כגלגול כבר. לא, לפני ה-41 יום הראשונים של ההיריון. כן, אני יודע, אבל ב-39... לא, אם לא נוצר עדיין אין כלום. לא, לא, אין כלום עדיין, סתם חתיכת בשר. אין, הוא נכנס לשם עדיין. עוד למה הוא בשמיים עדיין. מה? ביום ה-41 והלאה, כן. עכשיו אני אגיד לך משהו לגבי מה שאמרת לגבי 3 גלגולים. המציאות מראה שזה לא נכון, שמאפנטים אנשים רואים שלוקחים אותם 9 גלגולים אחורה, והם מדברים ב9 שפות שונות, הם כבר התגלגלו פה יותר מ3 פעמים. גם גויים, גם יהודים. עד תקופת פרעה גלגלו אנשים, בהיפנוזה. גם נשים מתגלגלות, בהיפנוזה נשים מדברות בשפות אחרות שהן לא מבינות, והן מתארות את עצמם. למשל, באמצע פעם אחת היפנתו ילדה בת 17, ובאמצע ההיפנות היא התחילה, היא בת 17, היא קודם כל שפנו אליה התחילה לדבר ביידיש. יידיש חרדית קשה של הונגריה, של הסאטמרים. היא הייתה מדברת יידיש, הביאו מומחה ליידיש. התחיל לדבר איתה, והיא עכשיו ילדה בת 17, היא בהיפנוזה. היא לא בהכרה, זה מעטה תמודה היא מדברת. זה הנשמה מדברת. איפה שהיא עכשיו היא לא יודעת יידיש, במדינה שהיא הייתה. זה היא מדברת על הגלגול הקודם שלה, ושואלים אותה מי את, איך קראו לך, והיא אומרת את השם שלה, והיא מתארת עכשיו תוך כדי ההיפנוזה איך יורים בה הנאצים. תוך כדי שהיא דיברה, והיא נכנסה לפאניקה והתחילה לפקוט, פתאום הראש שלה נפל ככה. תראי, כתוב שאסור לעשות סיאנסים, לא יהיה בך שואל עובי, עידוני ודורש של המתים. אסור לקרוא לנשמות של יהודים ונשמות של גויים לעולם הזה, ליהודים אסור לעשות את זה. מי שעושה את זה מת צעיר לא עלינו. אסור. אבל אנחנו למדנו את כל מה שאנחנו יודעים ממה שהגויים עושים. זה לא מופיע בשבע מצוות בני נוח שאסור. אז הגויים עושים את זה ואנחנו לומדים מהניסיונות שלהם. לא, לא, פה ההיפנוזה אין שום איסור, אין באף מקור שאסור להפנט בן אדם. הבנת? לדבר עם התת מודע שלו. להפך, זה עוזר לאנשים, זה מרפא אנשים. למשל, בן אדם שאתה רואה שהוא זולל כל היום, זה לא נורמלי, הוא כבר לא רעב, הוא כל הזמן אוכל, או היא, אוכלת. אז מה הנקודה פה? זה איזה בעיה נפשית. אבל עכשיו מראיינים את ההורים ורואים שיש לה ילדות נורמלית ואף אחד לא עשה לה טראומה, לא הריבו אותה בדור הזה, אין שום סיבה שהיא תוכל במלחץ כל הזמן, היא פוחדת שיגמר לה אוכל, והיא כל הזמן שמה אוכל בצד וממלאה את המגירות. אז מה עושים? כבר קרו מקרים שהפנתו בן אדם, ואז התברר בתוך ההיפנוזה שבחיים הקודמים שלו הוא היה באונייה
והאונייה פגעה באיזה סלע או בגוש קרח, ומים חדרו לאונייה, וכל השקי קמח והאורז, כולם התרטבו, והם מתו בלב ים מרעב. וחזרו עם הטראומה הזאת לעולם הזה, ועדיין הנשמה היא תחת לחץ, שכאילו אני מתתי מרעב. אז לוקחים מהפנטים אותו, מחזירים אותו ליום שזה קרה, ואז משנים לו את הנתונים. זה כמו במחשב, כמו לנקות וירוס. רואים מתי נכנס הווירוס, ומלפי זה יודעים לאיפה להחזיר את המחשב אחורה. ואז נכנסים לאותו יום שהיא מתחילה לתאר איך היא עכשיו האונייה טובעת, ומתחילים להכניס לה אינפורמציה חדשה. לא, לא, האונייה לא טובעת. אין לך מה לדאוג, הנה הגיע עכשיו הספקה, והנה, הנה, יש עכשיו הרבה קמח, ועכשיו אנחנו מכינים לחם, ועכשיו אנחנו נאכל ונשבע ומתקנים את הנזק. זה מדהים. זאת אומרת, כאילו נכנסים ברקורד של הנשמה, ומחליפים שם את הנתונים, ואז היא מתעוררת. רבי יהודה פתאי היה חזק. רבי יהודה פתאי היה מומחה עולמי לזה. אף הייתה נמשוך על נשמות חדשות? הסטייפלר אמר בזמנו שבקושי יש נשמות חדשות, בודדים, אבל כולם גלגולים. קשה לי אני בתור תלמיד להבין איזה אינטרס יש להשם להחזיק נשמה בשמיים מיום בריאת העולם 5776 שנה, עד שעכשיו פתאום יגלגל אותה בדור שלנו, אני לא יכול להבין איזה תשובה, אבל אני אומר שיש כאלה שאומרים שיש עדיין בדורנו כמה נשמות חדשות. מה זה העניין הזה עם שבת, עם חצות, עם כאילו ליל שישי וחצות, וכל העניין הזה שבאמת... שאם נולד, מתי? יש עניין עם הביאה בחצות, ביום שישי, שלכוון את כל העניין הזה... יורדים בערב שבת שורשנש... אז עד רבה, בוחרים לשמה של צדיקים לרדת בזמנים האלה. רגע, אני לא יכול לשמוע, יש רעש. אני לא שמעתי, אני נשמות מתנדבות. רגע, רגע, תן פה לצדיק, כן. למה שופטים את כל הגלגולים? איך אני יודע מה הייתי שם? אל תדאג, הגלגול האחרון הוא הכי מכריע. אני אומר, ואם הגלגול שלי לפני זה הייתי רשע, ועכשיו אני צדיק, מה, אני צריך לסבול בגלל הגלגול שלי? לא, אתה מתקן. לא, אם הגלגול האחרון תיקנת, אין לך מה לדאוג על הגלגולים הקודמים. כל הגלגולים, שדנים על הכל. דנים לטובה גם. שם הגלגולים גם עשית דברים טובים, לא רק רעים. מה שתיקנת מבחינת תשובה, מסתכלים אחרי הסוף. כל מיני דברים טובים שעשית, מצרפים את הכל כדי לדעת איזה מדרגה לתת לך בעולם הנצח. אבל התשובה הסופית היא מוחקת את כל מה שהיה. ושוב, הרשע מרשעותו לא תזכרנה לו כל רשעותו. אבל כתוב בנביא, יחזקאל. רבי, יש לי שאלה בפרשה, שאלה מאוד חשובה. רגע, רגע, חכה, זה לא חשוב עכשיו. לא, לא, לא פרשה. שנייה רגע, בבקשה. הרב, בקשר למה שהרב אמר מקודם, על העניין הזה שאדם לא יכול לתקן בזמן הקצר שנשאר לו את כל 40 שנה של העבירות. כן. אבל יכול, אבל הרבה, הרבה קשה מאוד. רבי אלעזר בן דורדאי. הוא דוגמה לאחד שישב בתשובה כזאת שלא הייתה מעולם. אתה מכיר עוד מישהו בהיסטוריה שמבכי מת? לא. לא סתם קראו לו רבי, כי כל האבונות שלו נהפכו ברגע לזכויות. אז מה זה שאדם... ופתאום נכנסה לו אהבה ובושה כזאת להשם, הוא לא חזר בגלל עונש. כל השנים שהוא הלך לבחורות, מה, הוא לא ידע שאסור, הוא ידע שיש עונש. אבל פתאום נכנסה בו בושה שהפרוצה, היא אמרה לו, שפל אתה, תראה איזה בן אדם, איזה דרמה התדרדרת, פתאום הוא הבין, תראה לאיזה שפל התדרדרתי. זה הפיח הזה יוצא מן העולם, כן. ואתה תצא ככה כמו. היא אומרת ככה, היא נתנה לו מוסר כזה, שבסופו של דבר, מרוב בושה וצער הוא בחד שמת. כשאנחנו נגיע לדרגה הזאת, מבטיח לך, לא ילך על מה לדאוג. אבל רגע, אז מה זה שאדם קונה עולמו בשעה אחת? זה למשל, כמו שראו כמה גויים שקפצו לאש כדי להציל חכמים, או קטיע בר שלום מזומן לחיי העולם הבא, שהוא הציל את כל היהודים מהקיסר שרצה לחלות אותם, או אדם למשל, שהיה לו הזדמנות עכשיו, בא לו איזה רב גדול הביתה, אומר לו, אני רוצה לבנות מרכז להחזרה בתשובה, ארגון גדול, צריך 10 מיליון דולר, וברוך השם אתה עשיר גדול, בואו נהיה שותפים. אני אעשה את כל העבודה, אני אביא את האנשים, אני אשגיח על הכל, אני... הכל אני אעשה. אני רק צריך את הכסף, אתה רוצה ללכת איתי שותף? אמר לו כן, קנה את עולמו ברגע אחד. אחד כזה אפשר לגעת בו בעולם הבא. הוא מגיע לעולם הבא, יש לו מאות מיליארדי זכויות. אז יש לו נגיד 1,000-2,000 עבירות. ישימו את זה על המשקל, יצחקו, יגידו מה זה, מה הבן אדם הזה הפך את כל העולם, אתם רוצים לדון אותו? הבנת? יפטרו אותו באיזה עונש קל. ככה זוהר אומר, שמי שמחזיר יהודים בתשובה קשה לגעת בו.
זה לא פשוט. זה מין אמברלה כזה, זה מין ביטוח מיוחד. כדאי להשתתף בזיכוי הרבים. אנחנו מחלקים עכשיו עזרת השם עוד חודש מיליון דיסקים. כל מי שרוצה שיהיה לו חלק בזכות הענקית הזאת, שיהיו כאן אלפים רבים של בעלי תשובה חדשים, כמו שבנגלה הקודמת, שחילקנו 100,000 כמה ימים לפני ראש השנה, יש אלפי חילונים שחזרו לגמרי בתשובה, שומרים שבת, שומרים כשרות, רק מהנגלה ההיא. עכשיו תכפיל את זה, זה יהיה פי 10, אם לא יותר. כל מי שרוצה, אנחנו הזמנו מסין דיסקים במחיר, הקוס הזאת עולה יותר. כן? אז כדאי קצת להשקיע מהמעשרות, זה לא דבר שכל יום, זה הולך, עוד חודש זה ייעלם. ברגע שנשיג את הכסף, איחרת את הרכבת. עכשיו חסר 51,000 דולר, סליחה, 49,500 דולר חסר. אבל רוב הסכום כבר השגנו, ברוך השם. זה מה שחסר, יש עוד 5 שבועות, שאם לא נצטרך להחזיק את המטען בסין, לא נוכל לשחרר אותו. אבל השם יעזור, אני בטוח שהכסף יגיע, כל מי שרוצה להשתתף, יהיה לך אלפי דיסקים על שטר של 100 שקלים, למשל, 100 שקלים יביאו לך לפחות 200 דיסקים פה, אם אני לא טועה, אני לא זוכר בדיוק את החשבון, אבל תאר לך מה זה 200 דיסקים של 30 שעות תורה. זה 600 שעות תורה ב-100 שקל. אפילו אף חילוני לא ישתנה, מספיק שרק יקשיב לדיסק. כבר 600 שעות תורה ב-100 שקלים. ואם יתחילו לשמור מצוות, ברוך השם, השם עוזר לנו ואנחנו מצליחים לקרב אותם מאוד, אז אתה מלך לעד ולעולמי עולמים. כל מצווה שישמרו הם והנכדים שלהם והנינים והכל וכו', הכל בא לך לחשבון, אפילו שאתה כבר 1,000 שנה בעולם הבא כבר. עדיין אתה מסתכר מהם. אין השקעה יותר טובה מזה, ולא הייתה בהיסטוריה של העולם הזדמנות כזאת. במחיר אפסי, דיסקים כל כך מחזקים שיחזרו. הנה הרב, כבוד הרב, 770 שקל. אשריך הרב, השם ישלח לכם פי מיליון בעזרת השם. תגדילו תורה ותאדירו. אני לא איש של מגביות ואני לא אוהב לדבר על כסף בשיעור. מי שרוצה יפנה אלינו אחרי השיעור, העוזר שלי אבישי פה, הוא בא עם הדוכן שם, יש כאן דוכן בחוץ, אפשר לתת את זה ישירות לבעל הדוכן, הכסף הולך ישירות לדיסקים. תודה רבה לכם, עוד קצת שאלות. כן, קודם כל מה שהרב אמר למסקנה שיצא מר... אני שכר וזבולון, אדם להגיד שיש לך אפשרות ללמוד תורה וגם כמה אמינים שהוא יכול, הוא מצידו יכול לזכות הרבה ערב הלילה מסתם השעה בוקר, שעה ערב מינימום. שעה בוקר, שעה ערב, וכל היום נגיד יכול לעסוק בהחזקת תלמידי חכמים. כן, כתוב שאם אדם עובד ביושר וזה, והוא שלומד בוקר וערב, והוא לומד לשם, עובד לשם שמיים כדי לפרנס את עצמו ושבניו ילמדו תורה, נחשב לו שלמד כל היום. אדם בא לפה לעולם ביהוד מסוים, חוץ מקיום מצוות, אבל יש לו משהו, מטרה שקדוש ברוך הוא שם אותו, כמו שרבי נחמן אומר שאדם נולד, זה יש לו משהו. יכול להיות שישתנה לו הייעוד במהלך החיים. לפעמים יש כמה יהודים, עד גיל מסוים זה הייעוד, מפה והלאה זה הייעוד, מפה והלאה. ואיך אפשר לדעת? אני אגיד לך, יש שני כללים בזה. מה הייעוד של האדם? מה שהכי קשה לו, עבור זה הוא יתגלגל לתקן את זה בעולם. מה שהכי קשה לו. רגע, רגע. ומה שיש לו כישרון מיוחד מהשם, הוא חייב להשתמש בכישרון הזה לשם שמיים לעשות את רצון השם. למשל, אדם שיש לו זיכרון מופלא, יש כמה רבנים בדור, ברוך השם, המוח שלהם כמו מחשב, זוכרים כל שורה, כל דף, כל הגעה הם זוכרים. שומע? אז אנשים כאלה, הם לא באו לעולם להיות מתכנתי מחשבים. זה לא חסר גויים גאונים שיודעים לתכנת מחשבים ולזכור תוכנות ולעשות כל מיני דברים. עכשיו שהשם נתן ליהודי כזה מוח, השם מצפה ממנו להיות הרב עובדיה של הדור. מה השאלה פה בכלל? צריכים 1,000 רב עובדיה, 100,000, זה לא מספיק 3-4 שנשארו בעולם. הבנתם? אז חייב להשתמש בזה. והאדם שיש לו יכולת לעשות ניתוחים, להציל חיים של אנשים, הוא לא מפחד מדם, כי לא כל אחד יכול לחתוך לב ולפתוח ודם משפריץ אז אדרבה, חוץ מזה שהוא שומר מצוות, יהיה רופא וירפא אנשים, כמו שהיה בגמרא רופאים, צדיקים גדולים והיו רופאים. זאת אומרת, לכל הבדאומנה שהיה, הוא נתן לעניים לשים בקופסה, שלא התביישו וכו', והקביל על הצניעות, שמואל ועוד הרבה רבנים, הרמב״ם היה רופא וכו'. טוב. יש שאלה. כן. על הילד הזה, הוא אמר, אתמול יהיה את מלחמת גוג ומגוג. הוא אמר 3 ימים לפני ראש השנה, בעצם גוג ומגוג כבר התחילה,
מי שבודק בחדשות רואה שרוסיה הביאה אוניות לסוריה שלושה ימים בדיוק לראש השנה. יכול להיות שפה במגוג ייקח הרבה שנים, זה לא אומר ציום. הוא אמר י' בטבת יהיה את המלחמה פה ומטרפה. הוא אמר י' בטבת? י' בטבת. לא, אני חושב שזה רב אחד אמר את זה. לא, זה לא מלחמה. תשמע טוב, קודם כל על תאריכים לא משנה מי אמר, לא משנה מי. אסור, כתוב בגמרא, אסור לחשב כיפה חורחם שמחשבי הקצבים. קיצים, סליחה, טיפה חורחם שמחשבי הקיצים, אסור לחשב את הקץ. שומע? אז לכן, אפילו רבנים גדולים התפטרו וחישבו את הקץ, ובסוף לא היה, כי הם ראו ברוח הקודש, ביום הזה יש סגולה שיקרה משהו גדול, לא זכינו. הרמב״ם בעצמו אומר, למשל, אסור לחשב את הקיצים, בסופו של דבר הוא בעצמו גם עשה חישוב. כולם כמעט עשו חישובים. וגם רבי עקיבא שחשב את בן קוזיבה בסוף. גם רבי עקיבא. קיצור, היה הרבה הרבה שחישבו. אני אומר תמיד בדרשות שלי, לא, אנחנו לא נביאים, אין בדור הזה נביאים. גם מישהו שמת מוות קליני ויראו לו דברים כדי לעורר את הדור, גם מה שהוא אמר זה לא אומר שהכל אמת. מה פירוש? יש אולי פרטים שהוא לא הבין. בסך הכל לא גדול תורה, כן? אז יש דברים שאולי הוא התבלבל, אולי הוא התרגש, אולי שהוא חזר לספר את זה, כבר לא היה, למשל, חלום, לפעמים אתה מתעורר, אתה לא זוכר את כל הפרטים, נכון. אתה יכול להגיד משהו שנראה לך שהיה בחלום, בסוף זה לא היה ככה. דבר ראשוני, יכול להיות שיראו לו את האמת, והאמת הזאת תתבטל. אתה יודע למה? אולי באמת בתאריך מסוים צריך לקרוא משהו, אבל עכשיו יחזרו הלילה עוד 20 איש בתשובה, והשם אמר, אתה יודע מה? אם חוזרים בתשובה בכזה קצב, שווה לי לחכות עוד שנה. אתה יודע, אני, כן, אתה יודע, אני נחלתי פה לפני שבוע בערך, עשיתי כבר איזה 10 דרשות פחות או יותר, לפעמים עשינו 2 דרשות בלילה, ואתה יודע, אני אומר לך באין צדק, מעל 500 איש אמרו לי בשבוע הזה שהם התחילו לשמור תורה ומצוות מראש השנה, שזה 4 חודשים, מראש השנה ועד עכשיו, מעל 500 אמרו לי שהם חזרו בתשובה מהדיסקים ומהדרשות. עכשיו תאר לך כמה לא אמרו לי, אז אני שואל אותך, אם זה הקצב שמאות חוזרים לתשובה כל חודש פה בארץ, למה שהשם יביא משיח? הרי האנשים האלה יהיו עבודים אם יבוא משיח. כתוב, הובא לציון גואל, שהם יהיו לשווה פשע ביעקב. אבל לא יבוא לכאלה מחללי שבת, לא בשבילם הוא בא. אבל אם השם דוחה, ועוד 1,000 חזרו, אז שווה לו. אז זה כבר מספיק סיבה כדי לדחות את הקץ, כן. רגע, הוא, שם. מה השאלה? מה דעת הרב לכיוון לגבי? אני אגיד לך מה, תראה, תשמע. רבי נחמן מברסלב הוא אחד מיני אלפי גדולי עולם שהיו בעם ישראל, צדיקים, קדושים, טהורים, שהשיגו השגות שאנחנו בעוד 1,000,000 שנה לא נשיג, על זה אין מחלוקת. אבל אני דעתי הקטנה היא, קודם כל כתוב בשולחן ערוך שאסור לעזוב את הארץ, מלבד 3 דברים והרביעי שנוי במחלוקת. וזה לא לקברות צדיקים. אף על פי שיש גם כאלה שמצאו היתרים, אני לא אומר שלא, אבל אני דעתי הקטנה היא כזאת. מי שגר פה בארץ הקודש, יש לו כאן אולי 5,000 אנשים שקבורים כאן, שהיו לא ענקי גדולי עולם, מחיי מתים. כל התנאים, כל האמוראים, הארי הקדוש שהיה במדרגה של נביא, היה, יש כאן את חנה ושיבת בניה, יש כאן ברוך השם אלפי ענקים גדולי עולם שמוזכרים בתלמוד, שעליהם אין בכלל אפילו מה לפתוח דיון אם היו ענקים גדולי עולם. אז אני שואל שאלה פשוטה, למה לעזוב את ארץ הקודש בראש השנה? יש לך פה נגיד אלפים במירון או פה בכל מיני, בנתיבו, כל מיני מקומות, קבורים פה צדיקים בארץ. למה לעזוב את כל הענקים בצד אחד וללכת על ענק אחד בצד השני? ודבר שני, שאלה שנייה היא, הרי כתוב מפורש בקבלה, יש ספר שכתב אותו המקובל מגדולי המקובלים, רבי מנואל חייריקי, שהיה ענק בקבלה, שבראש השנה הצדיקים לא נמצאים בקבר, הם לא שם, עולים הנשמות לבית דין של מעלה ולא נמצאים בקבר, ספרי חיים ומתים נפתחים.
אז אני אעמוד עכשיו בקבר של צדיק שהוא לא נמצא שם, במקום הכי טמא בעולם, שזה אוקראינה. אתה לא יודע מה הולך שם, אני לא צריך לספר לך עם הבחורות שם מה הולך וכמה נפלו שם ואיבדו את העולם הבא שלהם שם. לא צריך לספר לך מה הולך, כן? כבר עשו על זה כתבה פה בטלוויזיה, חילול השם שלא נברא מבריאת העולם מה שיראו על האנשים האלה, מה שסיפרו לי כל מיני אנשים, מה מראים שם. אז אני שואל, בשביל מה? מה, אני לא מבין, וחוץ מזה אני אגיד לך עוד משהו. על הטענה שלהם, שרבי נחמן חייב את כל תלמידיו, איש בא להיעדר וזה, אני מוכן לשים את חיי שזה לא אמת, ואני אגיד לך למה. כי אז לא היה מטוסים, לא היה רכבות, לא היה מכוניות, לא היה כלום. לא ייתכן שצדיק כזה גדול, יסוד עולם, יתרטר ויענה את כל תלמידיו בארץ ישראל ובכל העולם שיביאו, יבואו 4 חודשים בים באוניות ויסכנו את חייהם ויבואו משם עם גמלים וחמורים ויבואו עד לשם ויבזבזו 8 חודשים בים וביבשה כדי לבוא להתפלל יום אחד אצלו בקבר. מי הוא זה שיאמין לכזה סיפור? כל זה המציאו אחרי פטירתו, חד וחלק. ועובדה, בספר שלהם ליקוטי מוהר"ן, בדף האחרון כתוב שתלמידו המובהק הצדיק רבי נתן אומר, היה לרבנו תורה בעניין שמתקבצים אצל הצדיק בראש השנה, שהצדיק הוא מבחינת ראש וראש השנה הוא ראש, ולא זכיתי לקבלה מידו. פירוש, הוא נפטר, רבי נחמן נפטר ולא אמר לי כלום על ראש השנה, וזה בספר שכתוב בחייו שהוא חי. הבנת? הרב בן ציון אבא שאול, אור לציון א' וב', נכתב בחייו. הוא עבר על כל סעיף וסעיף עם הרב עמר ועוד. עכשיו מה שיכתבו בשמו, הוא כבר לא פה להגיד אמרתי או לא אמרתי. זה כבר לא אותו רמה, הבנת? אין בעיה, הם יכולים לנסוע. חילונים יכולים לנסוע, עדיף שיהיו שם מאשר יהיו בדיזינגוף או בים. כן. בסדר, אני אמרתי לך תשובה. יכול להיות שרב אחר יגיד לך תשובה אחרת ממני, אני לא השליט על התורה. אני אמר לך לדעתי, לעניות דעתי, דברים שיש בהם טעם, ויש לי עוד 50 דברים להגיד לך, אבל אין זמן עכשיו. יש לי איזה הרצאות שלמות. חלילה, שלא תבין אותי לא נכון. אני לא מערער בכירו זה על גדלותו של רבי נחמן, מעולם לא עשיתי. מי שאומר כזה דבר הוא שקרן, הוא ממציא המצאות. אף פעם לא העזתי לדבר על אחד מגדולי ההיסטוריה. אני מעריך אותם מאוד, ואני יודע שהם היו ענקים, ואנחנו לא נשווה אליהם גם עוד 1,000,000 שנה, כמו שאמרתי לך. אבל יש אנשים שמסלפים את דבריהם, זהו. מה שאני מעטתי, שהרב השאל אמר, יש פה הרבה רבנים, יש פה צדיקים, גדולי דור שלו. כן, קבורים פה אלפים, חיי מתים, תנאים, אמוראים, נביאים. היחיד מכל הצדיקים האלה, אולי אני טועה, כן, אולי אני טועה. היחיד מכל הצדיקים האלה שמבטיח, הבטחת גמורה, מי שיבוא אליה, נתקן את הנשמה. מי שיבוא אליה, אני מבטיח לו שיתן אותה בציון שלי, ויתבול במקום. בראש השנה, אני אראה לו שאני... זה הם המציאו. זה הם המציאו. אתה יודע מה הראיה? הם גם אומרים שמי שיבוא לשם עד גיל 7 מעולם לא יפגום בברית. ואיפה שאני גר, היה אחד שלקח את הבן שלו לשם בגיל 6.25, על דעת של זה, והוא נהיה הפושע הכי גדול בתולדות העיר. מה הוא לא עשה? הביא סרטים מלוכלכים לילדים החרדים, קלקל אותם, מכר להם סמים, הכניס אותם לעולמות הכי מטונפים, והוא הלך עם אבא שלו לא רק לפני גיל 7, כל שנה הלך. אז איפה ההבטחה שלא יפגום בברית? הבנת? אל תאמינו לסיפורים שאנשים ממציאים. מה שכתוב בספר המקורי בחייו, אין עוררין. כל מה שהמציאו אחר כך, אתה יכול להקשיב, היה לי דיון עם אחד מגדולי ברסלב בעולם, הרב מוטה פרנק, הוא אחד הגדולים ביותר, והוא גם תלמיד חכם אמיתי, לא סתם, שהוא גם יודע ש"ס ופוסקים וכו'. תשמע את הדיון שהיה לי איתו. לילה שלם הוא ישב אצלי בבית. רק מה ההבדל בינו לבין האחרים? שהוא גם חלק עליי ברוב הדברים, ובחלק הסכים. ואני חלקתי עליו, וחלק הסכמתי. אבל נפגשנו בחיבוק, נפרדנו בחיבוק, נתתי, הוא ביקש ממני דיסקים, פתחתי לו את הארון עם הדיסקים, נתתי לו דיסקים, נתן לי $100 תרומה, חיבק אותי, אמר לי אשריך, תמשיך לזכות את האנשים, להחזיר אותם בתשובה, גם אם אני לא ברסלב.
והוא ברסלב ואני לא התחבקנו, ועד היום הוא שולח לי אימיילים כל שבוע, ואין שום בעיה. אני לא מבין את החוסר סובלנות הזאת בעולם הזה. מה, כולם חייבים להיות בחסידות שלך? אחד שהוא לא בחסידות שלך, אז גומרים אותו, מלכלכים עליו באינטרנט, מה זה השטויות האלה? הוא לא בשיטתך. מה, גם בין הספרדים יש מחלוקות, חכם עובדיה וחכם בן ציון, חסר מחלוקות ביניהם? ולא אהבו אחד את השני, ולא כיבדו אחד את השני, וכך גם תלמידיהם צריכים לכבד אחד את השני, הבנת? ביתי לבית שמאי שהתחתנו ביניהם. ביתי לבית שמאי התחתנו ביניהם, אף על פי שהיה מחלוקות של ממזרות וחיים ומוות ביניהם. והתחתנו עם הילדים שלהם. אתה יודע, זה הרבה יותר גרוע מהמחלוקת אם מותר לנסוע לאומן או לא. תאמין לי, המחלוקות שהיו בין בן שמד ובין הלל, והם חיתנו את הילדים שלהם ביחד. הם לא כתבו באינטרנט רשע ושקרן וכללות וכל הדברים שהטיפשים האלה עושים. אני אומר בכלל על האינטרנט. שמעו טוב טוב, אפילו אם יש רשע באמת אמיתי, שלפי כל גדרי ההלכה הוא רשע גמור, אפיקורס, הכל. לא כדאי מילה אחת נגדו לכתוב באינטרנט מסיבה פשוטה. מה יקרה בעוד חודשיים הוא יחזור בתשובה? ברגע שהוא יחזור בתשובה, התגובה הזאת תישאר שם ל-30 שנה ותעשה לו נזק. אז אתה מפסיד לעולם הבא שלך, איך אתה יכול להקליט? הרי אין לך דרך למחוק את זה יותר, זהו. ומרשם במערכת, תתחנן אליהם, הם לא יורידו את זה. ברגע שרשמת, כבר איבדת את העולם הבא שלך. איפה תמצא אותו לבקש מחילה? ומה עם כל הנזק שנגרם מסביב? לא כדאי להגיב. לא כדאי להגיב. בשום פנים ואופן לא כדאי להגיב, כן? על נשמות? יהודיות. יש 600,000 שורשי נשמה. אבל נשמה יכולה להתפצל אפילו לאלף נשמות. לפעמים הנשמה צריכה כמה סוגי תיקונים. תיקון של כסף, תיקון של רצח, תיקון של צניעות. מגלגלים אותה בכמה גופות. למשל, משה רבנו ויתרו. מי הם? קין והבל. משה היה הבל. יתרו היה קין. קין רצח את הבל על בחורה. אבל היה לו שתי תאומות, קין היה לו תאומה אחת, הוא קינה בו. הרג אותו בגלל אישה. בגלגול הבא הוא התגלגל כיתרו שנתן אישה למשה, את ביתו. אבל רגע, אותו קין התגלגל גם בגוף של המצרי שמשה הרג, ויח משה את המצרי. רואים שנעשה לקין שני תיקונים באותו דור בשני גופות שונים. בגוף אחד על הרצח שהוא רצח, אבל משה הרג אותו בדין. אמר את שם המפורע, הוא היה מרביץ ליהודי, רוצה להרוג אותו. אז משה הרג אותו בצדק. זאת אומרת, החזרתי לך מה שעשית לי בגלגול הקודם, זה מה שהשם רצה, מידה כנגד מידה, ועל הבחורה נתן לו את זה, והוא גם זכה להתגייר, והכל בא על מקומו בשלום. ויש הרבה כאלה שמתגלגלים, כמו שחזל אומרים, זה גלגול של יעקב, והוא גם גלגול של זה, ולפעמים זה נראה לך שיש פה סלט, מה זה, איך הוא יכול להיות גם גלגול של זה, וגם גלגול של זה, וגם גלגול של אליהו הנביא, וגם זה, מה הולך פה? זה הסיבה, הרבה פעמים חלק מהנשמה יורד, חלק לא יורד בכלל, ולפעמים כל הנשמה יורדת בכמה גופות. לכן יש לך היום מיליוני יהודים בעולם, אף על פי שכולם מורכבים מ-6,000 שורשי נשמה, מ-600, 600 אלף, שורשי נשמה. רגע, הוא לא סיים, מה? בגלל זה לפעמים אתה מכיר בן אדם ואתה מתאהב בו תוך שנייה. יותר מה שאתה אוהב את אח שלך. הכרת אותו, דיברת איתו, נכנס לך מה זה בלב, אתה לא מפסיק לחשוב עליו, איזה בחור, איזה נשמה, איזה צדיק. אתה לא מבין למה. יש דברים רוחניים מעבר להבנה. מי כאן רוצה לשאול? כן. כן. ואז ככה ראיתי סרטון של רב אחד ששירה סרטון של דן,
כן. אני אגיד לך מה. אמר, ילמד תורה בעיון, יעשה תשובה, ייתן צדקה, יתפלל, יבכה להשם, ימי כיפור, ימחל לו על הכל. במיוחד בדור הזה. וככה ארי אמר לרבי חיים ויטל גם. תדע לך את זה. היום יש מסחרה ענקית של התיקונים האלה, זה גורם ליותר בעיות מאשר זה. תיקון היסוד של הבן איש חי, שקוראים את כל התיקון, נוסעים במערת המכפלה, בכותל, כל הלילה, מקווה, טובלים. בסדר. עוד פעם אני אומר לך, אם בן אדם יכול לשבת 10 שעות לעמול בגמרא, מבחינתי זה עדיף. אז אברך לא צריך בכלל לעשות תיקונים. לא צריך שום תיקונים. תשובה צריך כן לעשות. לפרוש מהחטא, לשמור על הברית, לשמור על העיניים, להתחרט, להתבייש, לעשות וידויים כל יום בתפילות, לתת צדקה, יעברו כמה ימי כיפור, יעמול בתורה, תאמין לי שהכל ימחל לו. במיוחד שרוב האנשים שפגמו בחילוניות שלהם בברית, אמרתי לך, הם אפילו לא יודעים למה הם חיים. אז הם בכלל לא מבינים שהם עשו עבירה, זה בשוגג הכל. הבנת? מילא אחד שהתלמיד ישיבה ועשה את זה, זה כבר בעיה אחרת. אבל רוב החילונים, מה הם ידעו על תיקון הברית בחיים שלהם? התחלת להקליק? אוקיי, בסדר. אז אנחנו, כן, רגע, אני צריך לענות לה על השאלה. היא שואלת על דאש. דאש שמתפשטים בעולם, ומה שהולך להיות בעולם זה עוד, מה שהיה במלחמת העולם השנייה זה כלום לעומת מה שהולך להיות וכו'. אני תמיד שואל, למה אנשים כל כך פוחדים למות? נגיד שהרבי עכשיו בא והורג בן אדם. ממה הפחד הוא בדיוק? הרי כתוב שמי שמת על קידוש השם, שמת בגלל שהוא יהודי, במהנחה הוא צדיק, שומר מצוות, אז הוא הולך ישירות לגן עדן. אז למה אנשים כל כך פוחדים מן המוות? אם נגיד חלילה, השם יחליט שכולנו, הגיע זמננו ללכת לעולם הבא, או מיליון מאיתנו. מיליון מאיתנו. ואז השם ייקח במכה מיליון איש לגן עדן, ששמרו מצוות, שמרו שבת, עשו תשובה, ונהרגו על זה שהם יהודים. אמנם זה נראה חורבן גדול, אבל זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. אין מה להתעסק בפחד מהאויבים, מהטרור, איראן יהיה להם פצצה, לא יהיה להם, שום דבר זה לא צריך לעניין אותנו. גם אם העולם היה באידיליה, אין טרור, אין ערבים, אין כלום, עדיין המשימה הייתה בדיוק אותה משימה. תשובה, תפילה, צדקה, אמונה, יושר, תיקון המידות, זה וזה צריך להתרכז, זה לא מעניין מה יקרה, יבואו דעש, ישחטו, יפילו בניינים. אז עם כל הטראומה שבדבר, במילא לא נשאר כאן לנצח, העולם הזה כערף עין. כל כך הרבה מייחדים לזה, כל כך הרבה מתעסקים בזה, צריך להתעסק במה שצריכים לעשות. כאותו דבר לגבי ביאת משיח. צריך לצפות לגאולה, זה השאלה השלישית ביום הדין, זה כן. כל יום לצפות לגאולה. אבל לא להתעסק בזה מהבוקר עד הלילה, רק זה וזה וכולם בפרנויה. כולם בפרנויה, יבוא משיח, לא יבוא משיח. יבוא, שיבוא בעזרת השם לקבל אותו בזרועות פתוחות, שיבוא, אבל ולא יבוא, נגיד ולא יבוא חלילה, אז מה, המשימה שלנו השתנתה בעולם? עדיין זה אותו שבת, עדיין זה אותו צניעות, עדיין זה אותו לימוד, הכל אותו דבר, עד שיבוא נדע מה צריכים לעשות, והיה ולא בא, אני עדיין יכול להיכנס לחיי הנצח גם בלעדיו. וגם כל המשיח זה לא בשבילנו בכלל, זה לתקן עולם במלכות שדי, זה לא לפתור אותנו מהצרות, כמו שכאלה אומרים, מתי כבר יבוא משיח ונתפטר מהטרוריסטים האלה. לא בשביל זה במשיח. משיח בא לתקן עולם במלכות שדי, להחזיר את העולם למדרגתו לפני החטא של אדם הראשון. לא אכפת לנו ערבים, היו ערבים, לא היו ערבים, יש טרור, אין טרור, הרוב חילונים, הרוב חרדים, זה כל זה עניינים צדדיים. שיבוא משיח זה לעשות את רצון השם שהוא אחד, לתקן את העולם במלכות שדי. העולם מתקלקל בחטא אדם הראשון, עד היום הקלקול הזה מתגלגל, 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 לא התנקה מן העולם. שיבוא משיח, יהיה התיקון. כן. אתה חילוני גמור, ובאים אליך להרוג אותך, והורגים אותך בגלל שאתה יהודי. אני חושב שלמדת על חילוש השם? יש שאלה טובה.
אם הורגים בן אדם בגלל שהוא יהודי, אבל הוא רשע גמור, זה יועיל לו ביום הדין, יועיל לו, שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי, אבל זה לא יפתור אותו מעונשים אחרים. יש לו עדיין עונשים אחרים. אז השאלה העיקרית שלי זה שבגוג המגוג... ומה הראיה למה שאמרתי לך? הרבה אנשים שמתו בשואה, שעשו להם סיאנסים, כל מיני חילונים שלא יודעים שאסור, הם אמרו שהם במקום לא טוב. איך? הרגו אותם בשואה. יש יותר גרוע מלהרוג יהודי בשואה, שהרגו אותו ועינו אותו, והם אמרו שהם במקום לא טוב. הבנת? מה רואים מכאן? וגם אמרתי לך בגלגולים שמאפנטים אנשים, לפעמים הם מתארים את עצמם במחנות. אז למה הם צריכים לחזור בגלגול? הרי הנאצים הרגו אותם, כמו הילדה הזאת שתיארתי קודם, נכון? בשביל מה היא הייתה צריכה לחזור בגלגול? הרי הרגו אותה בגיל 17, לא יודע איזה גיל היא הייתה, בגלגול הקודם אני לא יודע, עכשיו היא ילדה בת 17, היא חזרה בגלגול. למה היא הייתה צריכה לחזור בגלגול? הנאצים הרגו אותה, שתלך ישר לגן עדן. כנראה שהיא לא הייתה כל כך צדקת בגלגול הקודם, ועם כל זה שהרגו אותה בגלל שהיא יהודיה, לא הספיק לה. ומה הראיה? יש את הרב רמי לוי, שהוא עם הנער שבנה 15, אני שמעתי קלטת שלו לפני 20 ומשהו שנים, על זה שהוא היה קצין, חייל, במלחמה, היה מלחמה בלבנון, והסיאנס של החבר שלהם מהיחידה, הוא אמר, כל ה-12 עומדים למות. וה-11 מהם מתו, והוא נשאר האחרון, והיה לו קרב עם מחבל, וברגע האחרון צג שמה ישראל, והוא ניצל בסוף. חזר בתשובה, היה קיבוצניק, שומר הצעיר. חזר בתשובה, והיום הוא מזכה הרבים. הנהג של הרב פנחסי. בקיצור, היום הוא בעצמו מזכה הרבים, ברוך השם. שמע טוב. גם גלגלו לו זכות גדול להביא את הילד הזה. אתה יודע כמה אנשים חזרו בתשובה מהילד הזה? אף פעם לא היה לנו בפייסבוק כזו כמות של אנשים כמו הסרטון הזה איתו. הגענו לאיזה 1.25 מיליון אנשים שראו את זה. זה לא יאומן כי סופר. שמע טוב, בכל מקרה, בזמן שהם עשו סיאנס לחבר הזה שלהם, החבר הזה שלהם היה במקום לא טוב. למה? הוא נהרג בקרב. למה הוא היה במקום לא טוב? אתה רואה שאפילו חייל שהגן על המדינה ועשה טוב, כמובן שזה עוזר לו, ודאי שזה עוזר, זה לא בחינם, אדם לא מת סתם בחינם, מיטתו לפעמים חפרתו. אבל אם, אז הוא שאלו אותו, למה אתה לא בגן עדן? הוא אמר, בגלל שחיללתי שבת. בגלל החילולי שבת, זאת אומרת, החילולי שבת מנעו, אף על פי שהרגו אותו בגלל שהוא יהודי או חייל, החילולי שבת שכתוב ונחרטה הנפש האם ישראל יותר חזק מלמות כיהודי, הבנת? אבל מי שהגויים רוצים לנצר אותו, להפוך אותו לעובד עבודה זרה, אם לא יהרגו אותו. אומרים לו, תשתחווה לאלילים, אם לא נהרוג אותך, והוא אומר שמע ישראל ומת, זה נקרא הרוגי מלכות, זה מת על קידוש השם, זה ניצל מהכל, זה כן. זה יש מדרגה בשמיים כתוב, הרוגי מלכות, אי אפשר לשוות אליהם. זה נקרא למות על קידוש השם בלי מחלוקות. פירוש, הוא יכול היה לברוח. אומרים לך, תשתחווה, הם לא הורגים אותך. הוא יכל עכשיו לדחוף אותו ולהתחיל לרוץ, לברוח, לנסות ל... לא, אמר שמה ישראל, הרגו אותי. הרגו אותו, קידש שם שמיים ברבים ליד קהל, זה נקרא מת על קידוש השם. רבי יוסף קארו אומר שהוא ראה את הרב מולכו, הוא היה נצר מאנוסים שבספרד הכריחו אותם להתנצר, והוא חזר בתשובה לאט לאט. הוא חזר להיות יהודי, הרב מולכו, לפני 500 שנה, והרגו אותו במוות אכזרי, בכיכר העיר, לעיני כל הקהל, מינו אותו עינויי מוות עד שהוא מת. רבי יוסף קארו אמר, כל חיי חלמתי למות כמו הרב מולכו, אבל הבנתי שיש לי תפקיד לכתוב את השולחן ערוך, וזה זיכוי הרבים, וזיכוי הרבים יותר גבוה מלמות על קידוש השם. שמעת? רבי יוסף קארו. אז שווה לי, כי הוא, אם לא, הוא היה הולך, הוא היה הולך למות על קידוש השם. הוא יכול היה לעשות את זה, אז היה גזירות. הוא יכול היה, אבל הוא עדיף לכתוב שולחן ערוך, ועד היום אנחנו אוכלים מפיו. תאר לך אם לא מידו, כן? רגע, מי שלא שאל עדיין. שאלה. הנה אתה שם, כן. מה קדם למה? שמור תורה ומצוות? או... דרך ארץ? לא, לא דרך ארץ, זה משפחה, אתה יודע... מה קודם למה? תורה ומצוות ומשפחה? בוודאי תורה ומצוות. כתוב כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, אבל מה כתוב בסוף? אני השם. כל זה בתנאי שהם לא נלחמים בי ולא מורדים בי ולא ממרידים אותך נגדי.
אבל אם הם אומרים לך לעשות דברים נגדי, איש אמו ואביו תיראו, כן, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם. תודה, תודה על התיקון. אבל אף על פי כן, הבנת. שלום בית, יש לו בית עם האישה. לא, אז חכה, אישה זה משהו אחר, שאלת משפחה, אני הבנתי הורים, אוקיי. עכשיו אישה, זה כבר מקרה יותר עדין, כי רואים שאישה היא קודמת להורים, ועזב את אביו ואמו ודבק באשתו, נכון? אז רואים שהאישה היא הכי חשובה בעיני הבעל, לפני כולם. אבל אי אפשר לקפות על האישה בכוח לחזור בתשובה. לפעמים אתה הולך לשיעורי תורה והיא לא. לפעמים אתה מקשיב לדיסקים והיא לא. לקפות מדובר מעבר לזה, שגם אני סוג של בעיה. ללכת לכיוון הזה. תשמע טוב, תשמע. תראה, יש כללים בזה. צריך להתייעץ עם חכם, עם רב שאתה מכיר, שהוא מכיר אתכם, לספר לו את כל הפרטים והוא יגיד לך אם לעשות כמו שאשתך רוצה, או לעשות נגד רצונה. הכל תלוי. למשל, אם זה מקווה וטהרת משפחה, אין אף רב בעולם שיכול להתיר לבעל לעשות עבירות עם אשתו בנידה, בגלל שלא רוצה ללכת למקווה. אין יותר כזה. אין, לא תמצא לעולם. אבל יש דברים שרבנים גדולים יתירו לך. אבל זו סוגיה מאוד מורכבת ועדינה, ולא כדאי לדבר על זה, כי הרבה יסיקו מסקנות מוטעות. יש לך שאלות? הנה כבוד הרב פה, תבוא אליו, תציג לו בדיוק את העניין, הוא יענה לך בדיוק אחד לאחת. מה השאלה? ספציפית זה אי אפשר, זה לא בשאלה בפומבי, כן? זה מה שהרב אמר, שהנשמה מתפזרת. כן? אז מה יהיה בתחיית המתים? לאן הנשמה תחזור? אז זה שאלות מפורסמות, יש לזה ספרים שלמים, בתחיית המתים איזה גוף יקום? יש בזה כמה דעות. הגוף האחרון זה דעה אחת, כי כל הגופות הקודמים מתו וזהו, ועבדו מן העולם ונאכלו. הגוף הכי טרי האחרון, זה דעה אחת. יש דעה, הגוף הכי צדיק. איזה גוף נתן הכי פחות מלחמה לנשמה, והנשמה התעלתה בדור הזה, זה הגוף שיזכה לקום. הבנת? אז זאת אומרת, ראיתי עוד דעה, רק לא מזמן ראיתי דעה שלא ידעתי אותה לפני חודש, ששואלים את האדם, באיזה גוף הוא ירצה לחזור, מכל הגופות שהיו לו. ואז זה הגוף שהשם יחיה אותו פה. הבנת? יש הרבה שאלות מאוד מורכבות, מה היה בתחיית המתים, אישה יש לה כמה בעלים, בעל יש לו כמה נשים, בגופות שונים, הם יתחילו להגיד, מה, אתה רוצה אותה, מה, אתה לא רוצה אותי? מה, אני לא הייתי אישה טובה? כן, אתה היית אישה טובה, אתה היית לפני 700 שנה, היא הייתה לפני 60 שנה. זה כבר דור אחר, ו... הבנת? יהיה פה הרבה, יש על זה ספרים ומאמרים מאוד מעניינים. מה זימן לזחוק פינו? מה זימן לזחוק פינו? כן, אתה. כן. שומעים אותך מאוד רב, השם ישראל. כן, כן. אם שומעים שיעורים בעבודה. בכל רב. אם שומעים שיעורים בעבודה, זה נקרא לקבוע עתים לתורה? האמת כן, אבל יש עתים לתורה יותר מעולים מזה. זה טוב, לומדים מוסר, מתחזקים, לומדים הלכות, ודאי שזה עדיף על כלום. אבל אם אדם יכול לבוא לבית הכנסת או לישיבה ללמוד, אתה תראה שזה משפיע הרבה יותר. ישירות. קדושת המקום, פנים בפנים, יש בזה יותר מעלות. זה גם עמל יותר, ואוהבים את זה יותר בשמיים. אבל אני אומר לך, שמי שלא בא, כל היום יקשיב לדיסקים. בעבודה, בנסיעה וזה, לפחות יגיע לשמיים, יהיה לו מה להגיד. הרי צריכים לתת דרשה, כמה זה 200 יום? כמה 200? ביום הדין צריך לתת איזו דרשה מאוד מאוד ארוכה. אם אדם לא ישמע הרבה דיסקים, איך הוא ישלים את השעות? צריך לתת רשע ארוכה מאוד. כן. יש עבירות שאין עליהן שום מחילה? אין עבירות כאלה. כל העבירות יש עליהן מחילה. יש עבירות שכמעט אין עליהן מחילה. וזה למשל אשת איש. זה עבירה מאוד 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 חמורה. כשאדם הלך עם אישה נשואה, גם מחילה. גם, כן. גם אם... גם אם אשתו הוא פרוד מנה, נגיד, כבר כמה שנים וכו', ואין שם קשר ביניהם, היא מסרבת לקבל גט, או הוא מסרב לתת לגט, ובעצם הם כבר, כל אחד גר במקום אחר, ואין ביניהם קשר, והם כבר חושבים, התגרשנו. עדיין יש את איש והנשמות שלהם קשורות זו בזה. ויש עוד עבירות קשות, שהעונש עליהם קראת, כגון שבת, משכב זכר, משכב זכר זה גם בעיה גדולה מאוד בדור הזה. מה? יכול לעשות, אמרתי, על הכל יש תשובה. אבל אתה יודע, יש חוב של $1,000, יש חוב של $1,000,000. את כולם אפשר לשלם, אבל זה הרבה יותר קשה.
יש לי מעריץ חדש, לא רואה זה. נו. הרב, שאלה. יש לי חבר שהוא גדל בבית חרדי, הוא יודע תורה מאוד מאוד טוב, היה בישיבה, היה עילוי. הוא יודע דברים קושיות ביהדות, בזה... עד שנכנס לאינטרנט. עד שלא יודע. בקיצור, הבן אדם עכשיו לא... הוא שומר שבת, אבל הוא את הבחורות, מועדונים, הוא יחצן וזה. עכשיו אני אמרתי... מחתי ערבים. יחצן. אין דבר יותר גרוע מזה. בכל מיני יש לו השפעה מאוד טובה לאנשים. גם יש לו פעימות. תביא אותו אליי. אני אביא אותו אליך, אבל עכשיו בקיצור... איפה הוא גר? תל אביב. תביא אותו ביום ראשון לחולון. רוזי נרקיס 4. רחוב רוזי נרקיס 4. 8 בערב. את השאלה שהוא שאל. כן. אני אמרתי לו, בוא תעשה, יש לך הרבה חבר'ה, וזה, בוא נעשה איזה שיעור שאתה תגיד ודבר. יכול לנו תשובות כאילו. כן, כן. אז הוא אמר לי, לא, אני לא רוצה שיראו אותי, ואחר כך יראו אותי במועדון, אז יגידו, אה, איזה חרטה, חילול השם. מה תכלס צריך לעשות שיעור או לא לעשות שיעור? תגיד לו, עכשיו מה שהוא עושה, אין חילול השם יותר גדול ממה שהוא כבר עושה. מה עכשיו הוא דואג, אני אוסיפו לו עוד 0.5%? זה כמו אחד שחייב מיליארד דולר, הוא דואג שעכשיו יהיה לו עוד 2,000 דולר לחוב. הבנת? תגיד לו שיבוא מהר, אבל בריצה. כן. למשל, אני, תמיד יש לי הרבה חברים, שאני מנסה להראות להם את הדיסקים שלך, וזה, אני אומר להם, תשמעו את השירות, שבת, לפחות משהו קשרות שבת וזה, והגעתי למסקנה שהם כבר אומרים לי, זוהר, שתוק, אתה נמאס לנו, לא רוצה, אתה מוכר לנו, הרבה פעמים הייתה... אז נמאס... יש לזה תשובה, ניסית, ברגע שמתחילים להיות נסטי, כלומר גועלים ואלימים ואין להם כבר סבלנות בשבילך, אתה נהיית פטור, כל עוד... התחלתי לשתוק ואני רוצה ש... אבל אני אגיד לך, יש שיטה, אתה יכול לראות את זה לידם, נגיד שהם באים אליך הביתה, תשים את זה ותעשה את עצמך שאתה רואה ונראה מה התגובה שלהם, הבנת? זה מה שאתה עושה. עזוב, מפחיד אותי, עזוב, לא רק. בורחים להם. לא, הם רוצים לחיות ב... אני לא מאמין את זה. אבל אתה צריך להגיד להם, אני אשאל אתכם שאלה, לפני שאתם הולכים. אתם אומרים מפחיד, נכון? ניתוח אצל רופא גם מפחיד. סרטן גם מפחיד. גירושים גם מפחיד. מלחמה בעזה גם מפחיד. כל החיים מפחידים. אז למה מזה אין לכם ברירה ואתם עושים? ניתוח אם תצטרך, לא מפחיד, תלך לבית חולים. כי אתה יודע, אם לא תלך, יהיה הרבה יותר גרוע. זה שתגיד מפחיד, תגיד להם, זה לא יפתור אתכם מהבעיה. הבעיה רק תחמיר. זה הקטע שאז מההתחלה לא נכנסים לזה, מההתחלה. רואים אתה תשתדל ותראה שבסוף יהיה תוצאות. תן להם דיס. אתה יודע, אם היה לך נגיד כסף, אתה עוד ילד, אבל בעזרת השם שיהיה לך כסף, אז שווה לך אפילו לשלם להם. תגיד להם, אני אתן לכם 100 שקל, שבו תראו את זה, שווה לך. תציל נשמה ב-100 שקלים. אתה סתם... אה, נביא לי 100 שקל, טוב, בוא נראה. קודם כל, יש לי עצה אליך, תחליף חברים, זה א', בלי כל קשר. ברגע שאתה מתחיל להתחזק, חוזר בתשובה, חלק חשוב מאוד מהתשובה זה להחליף את האנשים שאתה מבלה את זמנך איתם. תתחבר לבני תורה, לבחורים טובים שלומדים בישיבות ובאים בשבת לבית הכנסת. אל תסתובב עם ארכיפרחי, עגילים, קעקועים, בלוריות, קוקו, בחורות, חוף הים בשבת, בירות, סמים. תתרחק מהטיפוסים האלה. טיפוסים האלה יחסלו אותך לעד ולעולמי עולמים. תתרחק מהם. הבנת? אין לך שום חיוב להחזיר אותם בתשובה. אתה צריך להציל את עצמך. אם היית מחזיר בתשובה מפורסם שיודע את העבודה, זה כבר סיפור אחר. אבל אתה כרגע צריך להתרכז ולהציל את עצמך, מקסימום את בני משפחתך. זהו. חברים האלה הם לא הבעיה שלך כרגע. אתה כרגע צריך להציל את עצמך. תהיה למצוא. קראת את מחשבתי. ברוך השם. נו, הנה. או! צדקת בו. כן, בכבוד. מה? לילה טוב, אשריכם, כל טוב. פרנסה, שלום בית, בריאות וכל טוב. כן, עד ש... אשריכם. מי פה מה השם חונק אותי? נו? כן? הוא חלש בהם. תורה ומדע. תורה ומדע. כן, אבל הוא גם לא מוכן לשמוע, אני מנסה... אז תגידי לו, אתה מצד אחד דורש הוכחות לוגיות, מצד שני שמביאים לך דיסק עם הוכחות לוגיות, אתה לא רוצה לראות, אז מה הולך פה? אני אתן לך דוגמה, דיברנו היום למשל על עניין הזה של שמירת נגיעה, והוא טוען שהוא למד הרבה זמן, ושיש על זה מחלוקת אם זה בתורה או בדרבנן. שמירת נגיעה? כן. זה שקר מה שהוא אמר, אין על זה שום מחלוקת.
שום מחלוקת אין בזה. לא רק זה, גם אסור להסתכל על אישה, זה כבר איסור דאורייתא. רק להסתכל על אצבע של אישה לא ינקה מדינה של גיהנום, אפילו יש פה מצוות ומעשים טובים כמשה רבנו. תגידי לו, מה שאתה אמרת לי זה שקר, גס ומכוון. אם אתה באמת אחד שלמד, כל פלגמט יודע שמי שמסתכל על אצבע של אישה, מזכירה במשרד, לא על הגוף, הוא שומר על העיניים. על הגוף לא מסתכל, רק על האצבע, בזמן שהיא כותבת לו קבלה. מסתכל על האצבע שלה ונהנה, אפילו ברמה של משה רבנו בתורה ובמצוות, לא ינקה מדינה, מהדין של גיהנום. אז מה נראה לך, שמותר לגעת בבחורות? הרי איך שבן אדם נוגע בבחורה, מיד יוצא לו זרע. על המקום נכשל בזרע לבטלה, אפילו טיפה, מיד נכשל בזרע לבטלה. והיא מסתכל ונערר ומתכתב איתה וכל הדברים האלה. רבי נחמן ברסלב, כבוד הרב, יכול להגיד משהו? רבי נחמן ברסלב כותב, דווקא בליקוטי מוהר"ן קודם יהודי דיבר כאן מטעם רבנו הקדוש, דווקא על העניין הזה, כי פונים הרבה מאוד צעירים גם פה, יש פה שיעור כל ערב שבת כבר עוד מעט 31 שנה, כבוד הרב, לא פה היה בקרוב בית הכנסת, כל ערב שבת שלי, של עוד שני רבנים מכובדים, ורבנו כותב ממש ככה, שהאדם יסתכל באישה ולא זרק את עיניו והחזיר את עיניו אליה על מנת להתנאות, הוא פשוט, כמו שאני אומר לכם, מילה במילה, אותו מה שהרב אמר מקודם, מוכן ליציאה, וברגע זה הוא גם לא נראה, אחר כך זה יוצא לו, אחר כך עם הצרכים הקטנים, שאפילו לא רואה את זה. נכון. אז זאת אומרת, זה לא מי חייב שהוא יראה את זה, זה יכול להיות מוכן להתערבב בכלל ולהיות מעול באותו עניין, אבל אם הוא עבר או לא עבר, באותו רגע הוא עבר. ולכן שם זה האיסור, כמו שהזכיר הרב. כן, אסור להסתכל, בקיצור, זה מתחיל את העריות. העין רואה, הלב חומד ומתחילים הבעיות. צדיק משוויץ, תביא אותו, שאני לא אצטרך לנסוע עד שוויץ להגיד לו תודה. בוא, אשריך. משוויץ, איך השם? איך השם? משה מה? משה לוי. לוי? איפה אתה גר? בסוויצרלנד? לוצרן? Where are you living? Zurich. Zurich. You have a community over there? Yes. What are you doing here today? I came to see you. You came to see me? You in Israel? אשריך. Tom, let me give you a special ברכה. Yeah. You changed my life. Wow. Baruch Hashem. I'm going to make a special bracha and everybody here will say amen. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את משה בן, יומד אוזן. בן אליהו. בן אליהו, בעבור שבעזרת השם עכשיו זכה לבוא עד לכאן, לשמוע דברי תורה, בזכות שתרם לזיכוי הרבים, גם לדיסקים, להציל נשמות. בזכר זה, הקדוש ברוך הוא, יביא לו את כל הברכות הכתובות בתורה. בעזרת השם ישלח לו אישה כשרה, זיווג הגון, פרנסה בנחת. תודה רבה. הוא שומר ברוך השם את כל המצוות. אתם רואים מה זה דיסקים, מה זה... שומר שבת, כשרות, הכל, בשוויץ. Now I'm going to Yerushalayim for the first time to yeshiva tomorrow morning. איזה ישיבה you're going to? Chapels, because for English speaking. For English, yeah. I'm going now at 7 o'clock. Tomorrow I'm speaking in Or Sameach and Esh HaTorah, in English. Okay, what time? 3 o'clock Esh HaTorah, 1:15 Or Sameach. Be there. Thank you very much. טוב, ברוך השם, חידוש השם. השם, כן, בבקשה. כמעט בלתי אפשרי שזוג שלא שומר תורה ומצוות יהיה להם שלום בית. מה קורה לדוגמה אם אחד הצדדים הוא מתחזק והאישה מתחזקת והוא לא... זה מה שאני תמיד אומר לצעירים, תחזרו עכשיו לפני שאתם מתחתנים, כי אחרי שתתחתנו אין שום ערובה שהאישה תסכים או שהבעל יסכים. אבל מי שלא ממהר לחזור בתשובה, הוא נקלע לסיטואציה הזאת שאת מספרת, שבגיל 30-40 הוא כבר רוצה לחזור בתשובה, ואז האישה מתנגדת, או הבעל מתנגד. אז צריכים בדרכי נועם, צריכים בתחנונים.
צריכים לתת לו דיסקים ולהתחנן, ויש פעמים שזה כן מילה לגירושים, כן. תלוי מה גודל ההבדלים ביניהם. כן. מה שכתוב זה שאסור להחזיק כלב רע בבית. אם יש גינה אין בעיה, אבל אני אומר לך שכלב זה חיה הכי טמאה שיש בעולם. מתוך 2 מיליון היא הכי טמאה, וכתוב בתורה שאפילו מי שמכר את הכלב שלו ורצה להקיע את הכסף לבית המקדש תרומה, לא מקבלים את זה. לכן לא כדאי להכניס כלב בכלל לבית. אם יש גינה בחוץ, בו בארץ חם, לא כל כך קר, אפשר לשים אותו במלונה כל הזמן בחוץ, לבנות לו איזה חדרון, שיהיה כל הזמן בחוץ, אין בעיה. אז עד רבה, יש פה צער בעלי חיים, מאכילים אותו, יש בזה מצווה. נכון. זה יכול להיות מצב שנשמה גם התגלגלה, לדוגמה... בכלב, נכון. לא, זה כלבים, הם יכולים להסתדר גם בלי בני אדם. הם לא באו לעולם שאנחנו נהיה בייביסיטר שלהם. ידידו, כלב הוא מועיל לאדם, אם אדם צחש, רואה צון, שומר על מקום מסוים, כל מיני דברים. אבל איך אומרים, גם צריכים מנקה רחובות בעולם, זה לא אומר שאני צריך לרוץ ולהתנדב, כן? טוב, שאלה אחרונה, הנה בבקשה שם. על השואה, שנייה. אור שמח, 1:15, מחר בצהריים. ויש התורה בכותל 3, בשעה 3, כן. בבקשה, שאלה אחרונה על השואה ונסיים, כן. שנרצחו ילדים, שנרצחו צדיקים, שנרצחו יהודים שלא עשו כלום. כן. ואיך הקדוש ברוך הוא שתק? שואל היהודי היקר פה, איך קרה שבשואה נרצחו ילדים וצדיקים, ואיך הקדוש ברוך הוא נתן לכזה דבר לקרות? יש לי הרצאה שלמה על זה, של שעתיים. אני אענה לך בדקה. כל מי שאתה רואה שהוא צדיק, לא בטוח שהוא צדיק, זה א', יש כאלה שהם נראים צדיקים, אבל הם גזענים, והם מתנהגים לא יפה לאישה, ומבזים אותה ואת הילדים, אז ככה לא בטוח שכל מי שאתה חושב שהיה צדיק, הוא באמת היה צדיק, זה א'. דבר שני, רגע, דבר שני, יש כזה דבר שנקרא גלגולים. פעמים אדם היה רשע בגלגול ראשון, הוא חוזר בגלגול שני ותיקן, נהיה צדיק, ואז הקדוש ברוך הוא נותן שאיזה גוי יהרוג אותו בעינויים, או אפילו בלי עינויים, והוא הולך מיד לגן עדן. זאת אומרת, זה שעכשיו ראינו שהוא מת, כזה צדיק, כולנו מרחמים עליו, הוא צוחק עלינו. אני כבר בגן עדן ואתם בוכים עליי, עושים מזכור, יום השואה וכו'. אני לגן עדן עם רבי עקיבא, מה יש לכם אתם להצטער? זה שתיים. דבר שלישי, התורה כבר דיברה על השואה. בפרשת וילך, כתוב שבגלל שעזבנו את השם ומרדנו בו והתחלנו להיות כמו הגויים, התבוללות, נישואי תערובת, כל מיני דברים שקרו באירופה לפני השואה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנח אחרי אלוהי נכר, בגדו בי וכולי, מה כתוב? ויאמרו אין אלוקים בקרבנו. ביום ההוא מה כתוב? אסתר אסתיר פניי מהם, אני לא אהיה שם, אני לא אהיה בשואה, פשוט מאוד, זה כתוב בתורה. ועכשיו כל הקושיות מתורצות, איפה היה השם בשואה? לא היה. שם אותנו בידי הגרמנים וימח שמם כל האחרים, ונתן להם לעשות בנו מה שרק רוצה, כמובן שהשם תמיד בכל מקום, אבל הכוונה לא היה מבחינה אקטיבית, כמו שהוא בדרך כלל. בדרך כלל עושה לנו ניסים, הציל אותנו, תראה כמה ניסים יש לנו מהערבים האלה. 1.5 מיליארד עומדים עלינו לחלותינו כבר אלפי שנה, ואנחנו ניצלים מהם כל פעם בנס מחדש, פה חצי ארוג, פה רבע ארוג, פה ארוג וחצי, בהתקפות בצרפת 130, 700, 2,000, 10,000, רעידת אדמה 500,000, ופה ניסים של ניסים, אין סוף ניסים. אבל בשואה הייתה מידת הדין, השם אמר, יבוא יום, ודרך אגב שתדע, שבקטע הזה, שהשם אמר שתהיה שואה והוא לא יהיה שם, איזה מילה מסתדרת בדילוג שווה של 50 אותיות? שואה. השואה. מוצפנת בקטע הזה. היי, 50 אותיות שין, 50 אותיות וו, 50 אותיות א', 50 אותיות היי.
הבנת? אין חוכמות, חביבי. מה שהשם רצה זה מה שנהיה. כן? כמה זמן זה כבר קבוע? לא קבוע. אז למה? יש אנשים, לצערנו, איחרו את הרכבת. הם חזרו בתשובה בגיל שכבר השידוך שהיה צריך להיות להם כבר התחתן עם מישהו אחר והלך. לפעמים יש גם זיווג שני, גם זה הלך. אם זה בעניין אחר, פרנסה... רגע, נגיע, רגע. אז לפעמים באמת איבדו, הם כבר איבדו את הצ'אנס להתחתן. כי סתם להתחתן זה לא תכלית. צריך לדעת עם מי להתחתן. זה עניינים של נשמות, זיווגים וכו'. זה קורה לפעמים. יש כזה דבר שהעבירות או שמתחתנים מישהו שלא מתאים להם, הסטייפלר אומר, קורה כזה דבר, או שלא מתחתנים בכלל. יש כאלה שהתגלגלו לעולם מלכתחילה למות רווקים, שהם עינו את הנשים שלהם בגלגול הקודם, 1, 2, 3, אז אמרו להם, עכשיו מידה כנגד מידה, אף שידוך לא יצליח. תמות רווק, תמותי רווקה. ככה השם אמר להנשמות.